טוב, אז אריק זילברמן, אתה קומיקאי, אתה סטנדאפיסט. מה קורה? אהלן, מה העניינים? ואתה עומד מאחורי הסדרות הכי גדולות בטלוויזיה הישראלית, בין אם זה שמש, הפיג'מות, קומדי סטור, מועדון לילה. אז בוא ספר לנו איך הכל התחיל. וואי. קודם כל, נתחיל בזה שהייתי פה בשירותים שלכם והם נקיים מדי. באמת? אז קצת לכלכתי את הקירות, כי אני רוצה להכין אתכם לחיים האמיתיים. חשוב, זה מרגיש נורא שהאוניברסיטה הפכה להיות בועה, איך הכל התחיל? כן. הכל התחיל בזה שלמדתי בבית צבי, עם רובי דואניאס ואסף אשטר ועוד כל מיני חבר'ה, והכרנו ואהבנו. אני עשיתי סטנדאפ עם קבוצה שנקרא קומדי סטור, ואז יום אחד המפיק התקשר ואמר, מגיע לך מזל טוב, יש לך תוכנית טלוויזיה, עוד חודש וחצי אנחנו עולים. אמרתי לו, מה? וואו, מדהים, על מה התוכנית? הוא אמר, לא יודע, אתה צריך להמציא. אחרי זה הסתבר שהוא כנראה שלח את זה, את השיחת טלפון עושה לעוד 10 אנשים, כי פתאום היו שם מלא קופצים על התואר הכותב של הקומדי סטור. שם התחלנו, אני לא ידעתי לכתוב סדרה. השותף שלי לדירה באותה תקופה היה רובי דואניאס. וואו, איך הוא שותף לדירה באמת? האמת שהיה תקופות יפות, אני מתגעגע קצת. נקי, מסודר? כן. משוגע, אבל כן. לא, זה ראו. לא, חד משמעי. תמיד משחק את הדמויות המפחידות בסדרות, נכון? ובצדק גם, היה איזה יום שהוא התעצבן וכל התמונות בבית נשברו, קרו דברים. אבל כן, אנחנו היינו מטרופים לגמרי. אז הייתי צריך לכתוב סדרה, ואמרתי, מה שקורה לנו בחיים זה סדרה. וגרתי אז, החבר'ה שלי מנתניה השתלטו על הדירה ממולנו, ואני ורובי וסיוון היינו בדירה אחת, והחבר'ה שלי מנתניה בדירה אחרת. והייתה לנו זקנה שהייתה צועקת עלינו כל פעם שהיינו מנגנים, והיה שם אקשן כזה של, נורא רצינו להיות סלבס, אבל בעיקר הצקנו לאנשים, ורציתי לעשות מזה סדרה. ורובי אמר, בוא נעשה משהו יותר, החיים שלנו זה לא מספיק מעניין. אז כתבנו בעצם את החבובות עם אנשים אמיתיים. אשכרה. כן. ואז הורידו את הקטעי קישור באמצע והשאירו רק את המערכונים. כן. וקראו לזה תוכנית משלהם. בעצם כבר לא היה לי שום זכויות יוצר על הסדרה הזאת. הם עשו מזה משהו אחר לחלוטין. והחליטו את רובי להוציא. רובי היה בשני פרקים הראשונים של הקומדי סטור. בפרק השלישי הוא לא היה. גם אתה היית ממש כאילו רק בהתחלה. 7 פרקים ראשונים, כן. כן. מה קרה שם באמת? כל מיני דברים. חלק מזה זה. המפיק החליט שהוא מוציא את רובי דואניאס. למרות שהיה לנו יום צילום של הקומדי סטור בדירה שלנו. זאת אומרת, הוא בא והעיר את רובי משנה כדי לצלם לו בדירה, תוך כדי שהוא אומר לו, אתה לא בפרק הזה. אשכרה. אז היה לי הרבה רגשות אמביוולנטיים כלפי כל מה שקורה שם. וגם no say על מה שקורה בסדרה, כאילו שום... אני רציתי לשבת בחדר עריכה, רציתי להיות קצת יותר אחראי על התוכן, אני לא אהבתי איך שזה נראה בהתחלה. והיו לי הרבה הערות, והם לא התקבלו כל כך יפה. ואני הייתי בהתקף חרדה נוראי, באמת, תגובות ברחוב הציפו אותי, באמת, הייתי מאוד מוצף, ובסופו של דבר, רובי נכנס לקומדי סטור ואני יצאתי. זאת אומרת, הוא החליף אותי. הבנתי. תחילת מערכת יחסים. אתה רוצה לדעת על הפיג'מות בעיקר, נכון? אני רוצה לדעת גם על שמש, כי לפני הפיג'מות היה גם שמש, ואתה כתבת הרבה מאוד בשמש. כתבת מעונה הראשונה בעצם, כתבת רק פרק אחד בעונה הראשונה. כתבתי, כן, 50 פרקים בסך הכל בשמש. וואו, זה מלא. איך הגעת לשמש? כשאנחנו הכרנו, כשרובי גר איתי, הוא היה שחקן בחן. הוא עזב את החן לטובת הקומדי סטור. פחות או יותר קרה לי אותו דבר. אני הייתי אמור להתחיל לשחק בהצגה בחן. עברתי לגור בירושלים לכבוד הכיף הזה, ואז ביטלו, דחו בחצי שנה את ההתחלה של ההפקה. וואי. שאומר שאני מובטל עכשיו חצי שנה. כשכבר לקחתי דירה ושילמתי וקניתי מקרר, ואתה יודע, וכאילו מלא הוצאות ואין הכנסות, לחץ, הרמתי טלפון לרובי.
אמרתי לו, מה עושים? הוא אומר, קבלה עכשיו סדרה, שמש. אתה רוצה לבוא לכתוב איתי? איזה כיף. כן. וואי. אז ככה הצטרפתי לשמש, והיה כיף גדול. ככה התחיל שמש מבחינתי. בתכלס היוצרים של שמש זה רובי דואניאס ואסף אשטר. כן. אני הצטרפתי לתוך מה שהוא עשוי. מאוחר יותר רצו מאיתנו סדרה לערוץ הילדים, ורובי הביא רעיונות משלו. אחד מהם לדעתי הפך לדני הוליווד בהמשך. אני הבאתי את הרעיון של הפיג'מות. שוב. נכון, בעצם זה הכל בעצם סיפור חייך הפיג'מות, כן. פחות או יותר. כן, של ואני והחבר'ה שלי מנתניה, הבלגניסטים, הבהמות, החסרי יכולת להבדיל בין טוב לרע, שיעשו הכל בשביל הכיף העכשווי, ולא יחשבו עוד שנייה לאן זה יוביל, שבמקום לשלם שכר, במקום לשלם חשמל, הם ילכו ויקנו מכונת פימבול. זה נכון, הכל מבוסס על סיפורים אמיתיים לחלוטין. וואי, איזה כיף. איך אין חבורה כזאת? פשוט, זה היה יואב, שהוא כאילו הקובי של החבר'ה. הוא עבר לגור ברמת גן, אני עברתי לגור איתו. יואב, אחרי זה עברנו לגור ביחד, יחד עם איתן, שהוא כבר כאילו... איתן אבו זה הדמות שעליו מבוססת הדמות של עודד. גבוה, מתופף, מלא קסם, ואתה יודע, קצת, כן, עושה דברים מצחיקים, אתה יודע, אבל מלא, באמת, קסם, בנות היו מתעלפות ממנו, זה היה, וכן, הוא זה שהקליט את הזקנה שצעקה לנו ממול, וסימפל מזה שיר, לדוגמה. זה השיר ששמעו בפרק של הפיג'מות? לא ממש, לא. אצלנו זה היה ממש יותר... זה די דומה תכל'ס כשחושבים על זה, כל היום דופקים, גם בלילה, כל היום דופקים, גם... זה שם איזה רמיקס מגניב כזה. בכל מקרה, אז עברנו כבר לגור ביחד, היה לנו איזושהי קבוצה, איך שאחד יצא מהדירה, שניים הגיעו כל הזמן. זה היה מין... לא הייתה מנוחה. כל פעם שמישהו הייתה לו דירה, כל החבר'ה היו באים לגור אצלו. זה היה ההתנהלות. פשוט חסכנו כסף וגרנו בדירות קומבינה. גם הדירה עם רובי שגרתי איתה, זה היה שתי דירות צמודות אחת לשנייה של מועצת הלול. וואו, יפה. והם היו צריכים שם למלא, אתה יודע, זה היה דירות מזעזעות שאנחנו ממש שיפצנו ועשינו אותן מגניבות, וגרנו שם תקופה. בכל מקרה, עם הסיפור הזה, באתי והצעתי אותו, והוא התקבל. מגניב. כאילו, הרעיונות של רובי לא התקבלו, והרעיון שלי שהוא לא רצה להיות חלק ממנו, והוא לא האמין בו, זה חשוב לי להגיד את זה, הוא לא האמין בזה, הוא אמר לי, עזוב אותך עכשיו, החיים שלך בעצמי, אז כן, מסתבר שזה עניין. עניין מאוד. והוא טעה. חשוב לי להדגיש את זה, לא, זה היה סתם. בכל מקרה, ברגע שהפיג'מות הסדרה התקבלה, אז אני נכנסתי לתמיר הירדני שהפיקה את זה, ואמרתי, מבחינתי, יש רק במאי אחד לזה, שזה רובי, והוא נהיה במאי של הפיג'מות. ככה התחיל הפיג'מות, פחות או יותר. בעיקרון, זה קצת יותר מורכב, אבל. מה היה יותר מורכב? אנחנו ננהל עכשיו שיחה לזכויות יוצרים. אני יצרתי את הסדרה עם בחורה שקוראים לה חן קליימן, כותבת מדהימה ובחורה אהובה מאוד. שוב, יצרתי את זה ביחד, כי רובי סירב ליצור את זה איתי, אבל כן, הייתי צריך עוד כוח בתוך הדבר הזה, והכנסתי אותה, והכנסתי עוד שתי חברות אחרות שלי, לעבודה על הדבר עצמו, למרות שאני וכן היוצרים של הסדרה, הדגשנו את זה, וגם הדרישה שלי מטדי הפקות כדי לכתוב את הסדרה הזאת, זה שיהיה רשום בהתחלה יוצרי הסדרה אריק זילברמן וחן קליימן. דרישה. מה שבסוף לא קרה. כאילו בחוזה, כאילו, מול תמיר הירדני, שהיא גם המפיקה וגם הסוכנת שלי. וגם הדודה של חן קליימן. יפה, אחלה קומבינה. ואז הגיעה שיחה, אחרי שכבר הסדרה התקבלה, וכבר התחלנו לכתוב, והיא אמרה, תשמע, יש התמרמרות מהחבר'ה, הם טוענים שהסדרה היא גם שלהם, כי זה מבוסס. אנחנו נעצור פה, ניקח קצת אחורה. אוקיי.
תמירה ירדני באה ואומרת, אני רוצה שתכתוב סדרה ל3 חבר'ה שחתמו אצלי במשרד. הם מסיימים תכף שירות צבאי, והם כבר חתומים אצלי. הייתה להם הצגה שקראו לה, מה קרה מלחמה. כן. אמרתי לה, לא מעוניין. לא רצית אותם. לא, אני לא, אם אני כותב עכשיו סדרה, אני כותב לעצמי, אז היא אמרה, אז תכתוב לעצמך דמות. אמרתי, אוקיי, כאילו אם במילא היא הולכת עכשיו חזקה לעשות להם סדרה, אז אני מסדר את עצמי גם כן, אם אני כותב אותה וכותב לעצמי דמות, אז כתבתי לעצמי את הדמות של גרי המבורגרי. וואי, אז אתה בעצם גרי המבורגרי. אני גרי המבורגרי, וכולל זה שכן, אתה יודע, אני נפרדתי מאשתי פחות או יותר בתקופה הזאת, קצת אחרי, אבל המצב בבית היה מזעזע, וזה ניכר במה שחווה גרי. וואו. הלכתי לראות את ההצגה שלהם, ראיתי מה הם עושים. החלטתי שבסדרה יקראו להם בשמות שלהם האמיתיים, ושאנחנו נעשה את זה כמה שיותר קרוב למה שהם כבר עושים, אוקיי? למרות שאיתן ועודד, הם כאילו, הם הצטלבו לי בראש. הגבוה, הדביל, הוא גם שיחק בהצגה הזאת את הדביל, אז כאילו היה לי מאוד קל להלביש את זה עליו. ולמרות שהוא לא דביל בכלל, איתן, אם הוא שומע אותנו. אבל... ויש את הדמות של קובי, הקומבינטור, שמחליף דמויות גם בהצגה, הוא כל הזמן, כל מערכון הוא עלה עם דמות אחרת, ואמרתי, יש בזה משהו, וזה גם, שוב, אחד הגיבורים שלי, זה טיפוס שהוא כל שנייה, הוא היה מחליף צדדים בהתאם למה שהיה מתאים לאותו רגע. הוא היחיד מבחינתנו שהשתלב בהוויה התל אביבית, כי אנחנו היינו ברברים. אנחנו כשהוא יום אחד החליט לעשות על האש לחברים התל אביבים שלו, שזה כל מיני חבר'ה, אתה יודע, מהרוקסן וכאלה, זה... אנחנו פשוט חרבנו את הערב. וואו. הם לא ראו את הבשר בכלל. אנחנו היינו, לא היה לנו נימוסי שולחן מינימליים. וואי. ואיפשהו הדמות שלו מאוד התאימה לי לזה, וגם אילוצי ההפקה. כי טדי הפקות זה מקום שמפיק עם מינימום תקציב. אני לא יודע מה התקציב שלהם, אבל התקציב שיורד להפקה היה נמוך. התקציבים והפיג'מות היו מאוד מאוד נמוכים, לפי מה שאני יודע. לא רק של הפיג'מות, גם סדרת ההמשך, גרי מנדלבאום, בלש. בלש פרטי, כן. אתה יודע, כתבנו את זה בלי שיהיה לנו אופציה להביא עוד דמות, כדי שיהיה אפשר לעשות, נגיד, זמרת אופרה. אני אתן לך את הדוגמה שזה פרק ששיחקתי בו. שיחקתי בו את בעלה של הזמרת אופרה, לא יודע אם ראית את זה. במנדלבאום בלש פרטי? כן, מאוד מצחיק, פרק מאוד מצחיק. העניין הוא שהזמרת אופרה הייתה חשודה מיידית. צריך משהו כדי, הסחת דעת, שתהיה עוד אופציה, שלא ישר ידעו שהיא אשמה. כן. וכתבתי דמות של בעלה, שהוא גם קצת חשוד. קיבלתי טלפון של צרחות מהמפיקה. מה אתם עושים את דמויות? מאיפה אתם? אין תקציב לעוד שחקן, לא מעניין אותי. אז אני שיחקתי את זה, בחינם. כמו גם הבאתי חברים שישחקו תפקידים קטנים בשביל הפרסום, בחינם. כי לא היה לנו תקציב לשחקנים. וואו. כן. אתה גם שיחקת, אני זוכר, שיחקת גם בשיבוט משובש או שיבוש משובש. נכון, כן, הייתי הפרופסור. אבל בפיג'מות, נגיד עכשיו יש סצנה שצריך שוטר, או שצריך שיהיה להם המרגן. אז יש את קובי, לא צריך. נכון. הנה קובי שוטר, הנה קובי המרגן, הנה חסכנו תקציב על תקציב שאין לסדרה. אז זה היה חלק מהמחשבות. בכל מקרה, שיחת תמירה חזרנו בחזרה לסיפור. תמירה אומרת לי, החבר'ה טוענים שגם הם יצרו את הסדרה, זה מבוסס גם על דברים שהם עשו, ואני אמרתי, טוב, אז אין סדרה. אין סדרה. אני היוצר של הסדרה. אנחנו סיכמנו בינינו שאני היוצר של הסדרה. אז סיכמנו שיהיה כתוב כן, תראה, אבל גם יואב אומר שהוא בא עם רעיונות וזה... וכן קליימן אמרה, טוב, אריק, מה אכפת לך בשביל 2 שורות האלה? אתה תפוצץ עכשיו סדרה? בדיעבד הייתי צריך לפוצץ את זה. כבר אז. וזה המונע ממני הרבה חרא נפשי. כי אני היוצר של הסדרה. אני ישבתי 3 חודשים, בניתי את הסדרה מ-0, את הדמויות, את העלילה, נתתי פה עבודה שלא קיבלתי עליה באמת ביטוי, וכבר אז התחילה לי קצת איבה לחבר'ה. וואו. כי רבקום, אני לוקח אתכם, אתם ילדים עכשיו, אחרי צבא. אני לא יכול אתכם לסופר מפורסמים ומצליחים. אתם רבים איתי על הקרדיט? קצת מגעיל. כן, זה באמת לא נחמד. כן. גם, ואז התחילו השיחות של תשמע, בדיוק כתבנו סדרה שקראו לה שחר,
שיניב פולישוק שיחק בה, יניב פולישוק למד שנה מתחתנו בבית צבי. הוא היה חבר טוב שלנו. והוא שיחק אצלנו את המורה להתעמלות, והוא עשה את זה מדהים, וחשבנו שזה מאוד יכול להתאים לו גרי המבורגרי. חשבנו, את זה אומרת מירה. ואני אמרתי, חבר'ה, אני כתבתי את הסדרה הזאת בשביל עצמי, אני משחק את גרי המבורגרי. אמרתי, שמע, בוא תדבר עם... קצור, יניב רוצה לעזוב את המקצוע, כי הוא לא מסתדר, והוא לא מוצא עבודה, כל מיני תחנונים כאלה פנו אליי. ואמרתי, אתם יודעים מה, באמת, יש לי עכשיו 30 פרקים לכתוב, מה אני עכשיו? בסדר, שעוד מישהו יתפרנס. וויתרתי על גרי המבורגרי! דברים שאתה עושה כשאתה טוב לב מדי. וואי. כן. לא תודה מגרי ולא תודה מתמירה, ולא מישהו שזוכר לי את זה לטובה אי פעם. אל תעשו מעשים טובים. תדאגו לעצמכם. וואו, זה מוסר השכל קשוח. קשוח קצת, כן. אני מעוניין לדעת, כי נגיד בשמש, יש סוף שהוא יחסית סגור. היו 6 עונות, ולא כל כך היה אפשר לראות איך אפשר להמשיך את הסדרה הזאת, סגור פחות או יותר. אני לא יודע איך ממשיכה הפיג'מות, אגב, לשם אתה הולך, כי אני לא ראיתי את העונות. אני ממש רוצה לשאול. לא, עכשיו... לא טרחתי. עזוב את... אני כתבתי את 3 עונות הראשונות. אז עזוב עכשיו עונה 4 עד 8? 9. עכשיו, איך אתה היית מסיים את הפיג'מות? איך בראש שלך אתה דמיינת שהסדרה תסתיים? אני אגיד לך יותר מזה, כבר היה לי בראש הפיג'מות למבוגרים כאילו, שם התחיל כל הסדרה הזאת. לא הייתה סדרה לילדים בהתחלה כשכתבתי אותה. הסדרה על 3 חבר'ה כושלים שמנסים להצליח בחיים. הייתי נותן להם להתבגר ביחד. אבל הולך לכיוונים יותר ריאליסטיים, לא עושה עכשיו דורה. ברור, כן, זה גם מה שהם עשו. כן. זהו. וזה חמוד וזה נחמד וזה לסוגו מקסים ואין לי טענה וזה סדרה אחרת לחלוטין מעונה 4 בעיניי. ברור, זה היה שינוי טונאלי מאוד מאוד גדול, כן. אחרי 3 שנות הראשונות. וזה לגיטימי שהם לא אהבו את הטון שלי. היה יותר מוצא חן בעיניי, הם היו עושים סדרה משלהם ולא נכנסים לי לתוך הפיג'מות, אבל זה מה שקרה. עונה רביעית לא יכולתי לכתוב. לא שלא רציתי, מאוד רציתי, אבל גם הסכומים באמת שהציעו בטדי היו מעליבים. ממש, כאילו, גם ככה, את 3 שנות הראשונות כתבתי במחירי מינימום, נאלצנו להיפרד, אני וחן קליימן, כדי להרוויח כמו שצריך, היינו צריכים לקחת עוזרי תסריטאים ולשלם להם $500 לפרק כדי שנוכל לכתוב, כי אחרת תקציבים שם היו מזעזעים. אז התפצלנו, כתבנו בנפרד, ואז הגיעה עונה רביעית, והמחירים, היא רצתה לדבר על להוריד במחיר. זה באמת, טדי זה מקום כאילו שפעם התקשרו אליי וביקשו אם אני יכול לוותר על שכר של 3 פרקים, כי אין להם מספיק תקציב. לסיים עונה. זה הקטע. אז לא היה לי יותר מדי חשק לעבוד. אתה יודע, בסיפור הזה, אבל כן, עדיין זו יצירה שלי, ואני מאוד התעקשתי על זה, וקיבלתי גם כסף על העונה הרביעית, למרות שלא כתבתי. הייתי כותב בדיוק כתבתי 2 תוכניות, הייתי כותב ראשי של... לא הייתי אז כותב ראשי, כתבתי והשתתפתי באחורי החדשות בערוץ 10, וכתבתי במשחק מכור בערוץ 2. זה פריים טיים של 2 ערוצים, אז... ערוץ הילדים נראה קצת, אתה יודע, לא היה לי לחוץ בקיצור. ויתרתי. הבנתי. חתמתי להם שהם יכולים לכתוב בלעדיי את העונה הרביעית, והם השתמשו בחתימה הזאת הלאה גם. עונה 5 גם לא יכולתי לכתוב, כי הייתי כותב ראשי של מועדון לילה, עונה 6 לא יכולתי לכתוב, כי הייתי בדיוק עורך של שבוע סוף, ועוד כל מיני, ערכתי תוכניות בקשת, ועשיתי מלא דברים, לא היה לי זמן פיזית להתפנות לזה, והיה לי חשוב שכולם יתפרנסו, ולא רציתי לתקוע אותם. וחשבתי שזה סוג של, אתה יודע, גלגל שיחזור אליי באיזשהו שלב, כל הוויתורים האלה. בעונה 7 נורא רציתי לכתוב. מה זה רציתי לכתוב? הייתי מובטל. פיתרו אותי מרשת ומקשת. הייתי בלי עבודה, והם אמרו לי, לא, זה כבר סדרה אחרת, זה לא קשור אליך. וואי. זה באמת הסדרה האחרת כבר בשלב הזה. הם כתבו את העונה הזאת ל-VOD. לא ראיתי את זה כי לא היה לי VOD. הבנתי. בזמן הזה, עד שה-VOD יצא, פנו אליי מטדי הפקות ואמרו, תשמע, עשינו סדרה שרובי כותב לקשת, והם מאוד, מאוד מתלהבים שם מהרעיון, אבל זה לא מספיק מצחיק, אם תוכל לבוא לעזור. ובאתי ועזרתי להם לכתוב את הפיילוט של סברים הרנן.
וואו. כן, ואז רובי אמר לי, אני לא משלם לך עכשיו על העזרה, אבל אם הסדרה מתקבלת, אתה כותב אותה. אוקיי, מגניב מאוד. וחיכיתי לתשובה, התקבל, לא התקבל, מישהו שיעדכן אותי, טלפונים לרובי, שהוא היה אז החבר הכי טוב שלי, כן? הוא לא עונה, הוא מתחמק, עוד אין תשובה, באיזשהו שלב הוא התקשר ואמר, תשמע, באיזשהו שלב, העונה של ה-VOD יצאה החוצה וראיתי אותה. ואז ראיתי שרובי כתב את כל העונה הזאת, יחד עם כל מיני אנשים, כמו עם התאורן הוא כתב, עם איש הסאונד, עם כל מיני אנשים שלא קשורים לאירוע. בזמן שהוא יודע שאני כאילו רעב ללחם. ברמה של מכרתי דירה כדי לצאת מחובות בתקופה, הייתי ממש במצב בעייתי. והוא כתב עם כל מי שהוא רצה, אבל לא איתי. הייתי כעוס. נטש אותך ממש. ואז הוא הרים לי טלפון ואמר, הסדרה התקבלה לערוץ 2 סברים הרנן. אני כבר כתבתי 40 פרקים. אז אני לא ממש צריך אותך כרגע. אתה רוצה נהייתי? נעזרת בי כדי שהסדרה תתקבל. הבטחת לי שאני הכותב של הסדרה. כתבת את הסדרה בלעדיי, התעלמת ממני, ברחת ממני 3 חודשים, לא ענית לי לטלפונים. הייתי כבר ממש ממש כעוס בשלב הזה, וצעקתי, וכאילו התפרצתי עליו, ונגמר היחסים שלנו לזה. אמרתי לו, אני לא מעוניין. לכתוב את 4 פרקים שהוא רצה לתת לי לכתוב. לא לשם כך התכנסנו. וזהו, לא מדבר איתו מאז. ואתה יודע, בספיחים כאילו, אילן, שגם כן עמד שם עם הרגל על הדלת חזק, הוא גם כן, שום דיבור איתו. וואו. כן, אבל עדיין אני נהנה לראות הסדרה, 3 שנות ראשונות מדהימות בעיניי. הם היו מדהימות. כן. אנחנו עד היום, כאילו לפחות הדור שלי, עד היום אנחנו צופים ב3 שנות הראשונות, ואנחנו אומרים, וואו, זה מדהים, ואני חייב שוב פעם להתעקש על השאלה הזאת, כי אתה כתבת את ממש, את כל המהלך העלילתי שמה, איך אתה באמת, כי הרי... איך אני רואה את הסוף של זה. כי אתה הרי, הסוף של עונה 3 זה לא באמת סוף לא. אני מבחינתי, סיטקום אפשר היה לעשות גם עוד 20 עונות מבחינתי. היה לי גם מלא סיפורים, אתה יודע, לספר בדבר הזה. תשמע, בסופו של דבר, לראות אותם, מנסים עכשיו לעשות קאמבק, סוגרים מעגל לנקודה שבה נמצא גרי המבורגרי. כי גרי, בסופו של דבר, זה אילן. רק 20 שנה מאוחר יותר ועם התפכחות, אוקיי? אילן הוא זה שחולם לעשות להקה וזה, גרי כבר ניסה לעשות להקה, נכשל, נכון. נהיה המבורגרי. אז כן, לראות אותם אחרי הכישלונות, עדיין שומרים על הקשר הזה ביחד. אנחנו עדיין שומרים על קשר, אני והחבר שלי, אנחנו בקשר ממש טוב. נפגשים מדי פעם, כל אחד עושה דברים, אתה יודע, כל אחד הגיע לאן שהוא אחר בתחום שלו, עודד לצורך העניין, זה שעליו הסדרה, הוא חזר בתשובה. וואו. כן, השני נהיה איש עסקים, אני, אתה יודע, מצחיק אנשים, יש לי בית ספר לסטנדאפ. נכון, ואתה גם מופיע מלא. כן, כן. אז בעצם מה שאתה אומר, זה שאיך שהפיג'מות הסתיימו זה שבסוף השלישייה יהיו סוג של גרסה של גרי, של כזה יבינו? כן, 3 אנשים שנטשו את החלומות מאחור לטובת השתלבות בעולם, אבל לכל אחד מהם עדיין נשאר גרעין של שיגעון, ועדיין הם ביחד. הייתי עושה סיבוב שני, אחרי שאתה יודע פתאום ששניים מהם עכשיו מתגרשים, או אחד שלא התחתן אף פעם, ואחד שהתגרש, עוברים לגור ביחד. וואו. וסוגרים מעגל ככה. אפשר היה לעשות משהו ממש סופר מגניב של, וואלק, אנחנו בני 50. כבר מה יש לנו להפסיד? בוא ניתן גז. אבל אם הם יצליחו בסוף, זאת השאלה. זו שאלה מעולה. תשמע, ניסיתי, אגב, בגיל 50, בגיל 49, הקמתי להקה. הקמתי 2 להקות, אחת הכפכפים, כמו שאתה רואה, אני אוהב פרטי לבוש, והשנייה מצליחנים, ואז אחרי זה תופעת לוואי, אבל כן, הרמתי מופע מוזיקלי, קומי, ששילב קטעי סטנדאפ ושירים, היה סופר מגניב. קיבלתי התקף לב בהופעה ה-12. מלא, מה קרה? כן, היה ממש מוצלח, כאילו עפו עלינו, זה הלך טוב, 12 הופעות מכרנו, בהופעה ה-12 קיבלתי התקף לב ונסגר הסיפור של הלהקה הזאת. מה קרה? אתה יודע, זהו. 3 חודשים לא יכולתי לשיר, בינתיים כל אחד מצא לעצמו עבודה במקום אחר, והלהקה הזאת התמסמסה, אז הקמתי תופעת לוואי,
רצנו 3 שנים, עשינו איזה 150 הופעות. נחמד. זהו, נגמר, לא הצלחנו להותיר רושם. יש שירים שלנו ביוטיוב, אתם יכולים לחפש הופעת לוואי. מעניין ממש. זהו, אני רואה בך המון את אילן דווקא, כן, כן. זה ממש... אני אילן, אתה יודע, כשכתבתי את הסדרה, אני הייתי אילן, אני זה שאומר בוא נמכור את התמלוגים לשירים שאין ונחזור לנתניה. וואו. כן, ואתה יודע, יש שם הרבה מאוד משפטים של החברים שלי שנאמרים בסדרה, אתה יודע, כולל איזה רוח טירוף. אתה יודע, לקחתי מהעולם שלנו המון לתוך הסדרה. מה הפרק שהכי אהבת בפיג'מות? וואו. שהכי אהבת אולי לכתוב? אני חייב להגיד שמלון קליפורניה, אני מאוד אוהב אותו. הראשון או השני? וואו, השניים. כולל זה שגרי מתעצבן, לא, הוא לא מוכן שיהיה פרק המשך. משולש, מחושש, מגובש. אז זה פרק שאני מאוד נהניתי גם לכתוב וגם לראות. גם שני אחיינים שלי משחקים שם. בתור מי? הילדים בבית מלון שקושרים אותם. יפה. וגם אושיק, אני אוהב אותו במיוחד. הוא גם משחק בסדרה שחר. כן, הרבה לאורך הקריירה שלי, של הכתיבה, איפה שהוא עשה תפקידים. אני חושב שזה פרקים מצוינים באמת. גם צילמו את זה במלון מרגוע, שזה המלון שבו עשיתי את הבר מצווה שלי. באמת? זה הכל שמסגר, אני עבדתי במלון הזה באמת. וואו. זה המלון שבו, אתה יודע, זה בחופש שלפני הצבא, אני עבדתי שם. למעשה גם בגיל 14 כבר עבדתי שם. אז לבוא ולצלם את זה שם היה בשבילי, וואו, קשה לי להסביר את כל כך הרבה סגירות מעגל היו בתוך הדבר הזה. זה מלון בנתניה? כן, כן. אשכרה. כן, כן. וואו. זה ממש צולם במלון שבו עבדתי. זה היה בשבילי סגירת מעגל מטורפת, לחזור היום למיקי, המנהל של המלון, להחזיר לו על כל מה שהוא עשה לך. כן, עזר לי הרבה בתור ילד, כן. אני הייתי מתפרנס שם בקיצים, ואתה יודע... איך באמת היה נראה חדר הכתיבה בפיג'מות? מה זה חדר הכתיבה? זה החדר העבודה שלי בדירה, מה זאת אומרת? אבל הרי אתה לא כתב את הסדרה לבד. לא, לא. שלא תהיה טעות. תמיד כתבתי עוד מישהו. אני וחן קליימן היינו הכותבים הראשיים. זאת אומרת, חן לקחה על עצמה. נגיד, היינו מקבלים עכשיו, אתם צריכים השבוע לכתוב 5 פרקים. אז אני הייתי כותב 2, חן הייתה כותבת 2, ועוד מישהו, אורי וואו, עכשיו לך תזכור, כל הזמן תמירה הייתה קוראת להם אורי וג'ורי, אז אני לא זוכר עכשיו את השם האמיתי של הבן אדם, אבל חבר'ה מאוד מוכשרים שכתבו איתנו גם, היו עוד חבר'ה שכתבו, לא רק אני כתבתי את הכל. כולל פרק אחד שלדעתי הפיג'מות כתבו, ההתחלה, שהוא כולו שקר גמור, ראיתי את זה בטלוויזיה פעם ראשונה, הייתי מזועזע לחלוטין, כבר אז, מהשכתוב של ההיסטוריה. אבל... היו שם הרבה דברים מעניינים. איפה בא נגיד הרעיון של השבירת קיר רביעי, שפעם קראו לזה משטר המוסר, אחר כך קראו לזה מסך לבן. מסך לבן. כן. המסך הלבן נלקח מסדרת טלוויזיה בריטית, שקראו לה The Young Ones. כן, מכיר. אז ראית, אז אתה יודע, סדרה גאונית ברמות, יש שם מלא דברים שגנבתי. אבל הקיר הרביעי זה אחד מהם. זה שבאמצע סצנה, בן אדם מסתובב, ופותח במונולוג על ההיסטוריה של, טוב, what the fuck, למה זה קשור? זה היה הורג אותי, כזה, אף אחד לא עשה כזה. אז אני הייתי מאוד נעול על זה, אבל באמת כבר ב-93 אני הצעתי את זה, ואנשים אמרו, מה זה מסך לבן? אף אחד לא הבין על מה אני מדבר. אף אחד לא רצה את הסדרה ב-93 כשהצעתי אותה. זה הקדים את זמנו, זה ממש הקדים את זמנו. אבל זה לגמרי משהו שכן, נלקח משם ופותח על ידינו. זה התחיל בכל מיני שטויות של, באמת זה הצחיק אותנו, שבקריאה, אני כתבתי ילדים, והשותפה שלי, חן קליימן, אז קרא את זה לילידים. ילידים זה שמחה? איזה מצחיק. איזה מצחיק זה אם אנחנו עושים עכשיו, שהבמאי מתערב ואומר להם איך להגיד את זה נכון. זה ממש ככה, זה היה להצחיק אחד את השני בחדר, ככה נראה החדר כתיבה. זה חדר קטן שאני בניתי בבית, מה שקמתי
קיר ביני לבין הסלון, כדי שיהיה לי חלל עבודה, וכן, הפיג'מות הומצאה בחדר הזה. וואו. זה תמיד היה רעיון שיש שבירת קיר רביעי מכוונת כל הזמן? מה זאת אומרת? כי בוא נגיד, ניקח את שמש לדוגמה, זו סדרה שהיא לא מודעת לעצמה. לא. בשמש אין מודעות. לא, אנחנו ממש רצינו פה מודעות מלאה של לא מלאה, כי זה צריך להיות משחק, זה צריך לשחק לך עם המוח, כי לכאורה הם לא מודעים, אבל מדי פעם כן. הם כן, נכון, זה הסורט. כן. וכן, יש בזה משהו סופר מגניב, ויש בזה משהו סופר מיוחד. האם זה יעבוד? לא ידענו אם זה יעבוד עד שהסדרה יצאה. אני אגיד לך את האמת, אני רק בשנים האחרונות מגלה כמה הסדרה הצליחה. היא מאוד הצליחה. מסתבר. זה לא כל כך הגיע אליי, כי זה לא... בשנה האחרונה, אני אומר בהופעות שאני היוצר של הפיג'מות. ואנשים אף להם הסכך. ברור. כשאני אומר, אני מהיוצרים של הקומדי סטור, אני כתבתי שם, לא חושב, אני מספר על זה שהגעתי לקואוצ'ר, והקואוצ'ר שואל אותי איפה אני רואה את עצמי עוד 5 שנים, ואני אומר לו, כפר, אני אצלך, כי אני לא יודע איפה אני עכשיו. כאילו בוא, אם הייתי מתכנן את החיים שלי קדימה, לא הייתי מגיע אליך. כאילו, אני יכול להגיד לך מי הייתי איפה אני רואה את עצמי לפני 5 דקות, שזה איש עם עוד 500 שקל בכיס. ותכלס הגעתי לקואוצ'ר כי קריירה שלי תקועה, זה גם הסיבה שבגללה אני מופיע פה הערב. לא בכל זאת עשיתי דברים, ואז אני נותן קצת רשימה מהדברים שעשיתי. כפיים מטורפות אני מקבל על הקומדי סטור בשמש. נכון. אבל כשאני אומר אני היוצר של הפיג'מות, כל החבר'ה הצעירים בקהל זזים בתוך הכיסא כאילו בשוק מטורף. כן, מסתבר שעשיתי את הילדות להרבה מאוד אנשים. גם לי. לא ידעתי את זה. אז עכשיו יש לי ממש מונולוג התנצלות על זה בהופעה. כי אני מרגיש שלא נתתי לכם את הערכים הנכונים לגדול לישראל 2025. אתה רצית להביא ערכים נכונים? זהו, חד משמעית לא. אבל אתה יודע, ממרום גיל 60 תכף, אני רואה דברים קצת אחרת, והיום כשאני רואה מה קורה במדינה, אני אומר, אני הכנתי לא נכון את הנוער. הייתי צריך במקום לעשות את הפיג'מות על החבורת מעוננים שלי מנתניה, הייתי צריך לעשות את זה על נוער הגבעות. וואו. במקום לקרוא לזה הפיג'מות, הייתי קורא לזה הציציות. אוי ואבוי. פריט לבוש אחר, הרבה יותר רלוונטי ואקטואלי. אוי ואבוי. במקום מישהו שקיבל מפתח לבית של דודה שלו, היו מקבלים מפתח לקרבן של הדודה, שנמצאת במעצר מנהלי. במקום נאג'י מהאגודה לתרבות הדיור, הלך את נאג'י מהסוכנות היהודית בשב"כ. במקום המבורגרי היה לך דוכן להנחת תפילין. היה, כן, במקום לשטוף כלים סוף כל פרק, הם היו מרביצים לשוטף כלים. נחמד, נחמד. ערכים שמתאימים יותר ל-2025. נכון, נכון. זהו, זה גם הרבה דברים בפיג'מות באופן כללי, גם בשמש במיוחד, אבל בשני הסדרות האלה, כאילו הרבה מאוד מהדברים שם פשוט לא יעבור מסך היום ברמות הכי קשות. בשמש בכלל אין על מה לדבר. כל הדמות של עוגן. תשמע, ראיתי, שלחו לי סרטון קצר של שמש עם האות זין הם מסדרים אותיות על הלוח, והוא אומר לה, תחזיקי רגע. ושהיא מחזיקה את האות זין. ואז שמש מתקשר כדי לדעת מה קורה בין... ובר עונה ל... אתי ומנו. אז בר אומר לו, היא מחזיקה לו את הזין. כן. וואו, איזה בום, איזה נפילה. טקסט כזה לילד בן 10, וואו. למזלי, אליעד יצא ממש סבבה. הוא יצא מוכשר בטירוף. שאגב, זה לא תקף לכל השחקנים שם. אורלי ויינרמן, השחקנית של עוגן, היא עכשיו מקבצת נדבות בירושלים. אתה יודע את זה? אני יודע שעכשיו איפה שוב פעם, אנשים זורקים לי מהקהל כל הזמן שאלות ומידע על דמויות. כאילו אני מעורב, כאילו אני שמרתי על קשר. אז הדבר האחרון שמישהי זרקה לי בהופעה ביערות הכרמל, מישהי אמרה לי, היא עכשיו בירדן. היא ניסתה לחצות את ירדן, אבל לא הצליחה. אוקיי. לא נתנו לה. אני לא עוקב, זה ממש לא שהיינו חברים. אני הייתי יושב בבית וכותב, שולח תסריטים. בוא, אתה יודע, מדי פעם כששיחקתי שם, אז שיחקתי גם באיזה 16 פרקים בשמש. נכון, שיחקת במלא, שיחקת גם את המורה למשחק של אתי. כן, וגם מוכר פרחים פה, וגם כל מיני דברים, סתימות חורים. כמו שאמרנו, כן, לדעתי גם הייתי שם מתישהו איזה דוקטור, לא זוכר בדיוק, אבל כל פעם שהיה דמות מיותרת, שההפקה לא אישרה תקציב,
אתה היית ממלא את התפקיד. אני הייתי ממלא את התפקיד. איך באמת היה לכתוב בשמש? כי הרי שמש אתה לא עצרת, אתה באת לשם נכון. ככותב. כן. איך זה באמת היה לעבוד על הסדרה ולהמשיך אותה? אתה גם זה שהבאת אותם לחיפה, נכון? זה הפרק שאתה כתבת. שהם יצאו לטיול במלון באילת? לא באילת, בחיפה. כן, אבל זה לא קשור. לא קשור. אני חיפאי חדש. לא היו לי תכנונים אי פעם לעבור לחיפה, לפני שפשוט המרכז נהיה בלתי נסבל. פשוט, אתה יודע, אי אפשר לצאת מהבית במרכז. יצאתי מתל אביב, עברתי לקריית אונו, והמרחק מקריית אונו לעבודה שלי בקאמל, זה נהיה שעה מהפקקים, ואז לחפש חנייה, וזוועת עולם. ומחיפה יש רכבת, ואז רכבת קלה, והחיים יפים. אז לא, אין לי קשר אני לא זוכר את הפרק הזה. עברו כבר 24 שנה מאז, אתה יודע. אתה זוכר משהו שממש אהבת בשמש שכתבת? וואו, היה הרבה דברים. תשמע, הפרק הראשון שכתבתי, שגם שיחקתי בו, את השגריר השוודי. נכון, ששוודיה הכריזה מלחמה על ישראל. כן. איזה שטות. אז זה היה וואו מאוד גדול בשבילי. אתה יודע, אני ישבתי בבית וחיכיתי לראות, זה פרק ראשון שכתבתי, זה אחרי שלמדתי לכתוב תסריטאות, ישבתי וכתבתי פרק ראשון, אמנם עדיין תחת ההדרכה של רובי, שהוא היה כותב הראשי, אני עוד הייתי ממש בתפקיד העוזר כותב. אחרי הפרק הזה כבר זה נפתח יותר, וכבר שכרו את שירותיי ככותב ממש. וואו, כל התהליך הזה היה כיפי. אני לא הייתי זוכר מה כתבתי ברגע ששלחנו את הפרק, דראפט סופי, לא הייתי זוכר כלום. היינו מתחילים לכתוב פרק חדש. כותבים בין 3 ל5 פרקים בשבוע. וואו, זה מלא. על טירוף, כן. זה מלא. אנחנו היינו עובדים יום אחד, מכינים את הטריטמנט, זאת אומרת, בשעה הראשונה של העבודה היה לנו את הסינופסיס. של כאילו כל הפרקים בעצם. לא, של פרק אחד. נפגשים עכשיו לכתוב פרק, קודם כל, לפני הכל, מכינים פייסל וקפה טורקי, ויושבים לשחק מריו. עושים סיבוב, או טוב מ3, תלוי מה זה, ואז אנחנו חצי שעה שיחקנו, ואז אנחנו מתחילים לעבוד. אוקיי, התכנסנו ב9, 9:30 מתחילים לעבוד, גג 10:30 כבר היה לנו סינופסיס. וואו. היינו מוצאים 3 רעיונות מרכזיים, מפתחים אותם, ואז יושבים לכתוב טריטמנט, ואז איך הסיפור יכול להתפתח. אז כל אחד היה יושב ומפתח סיפור, ואז היינו משלבים את כל הסיפורים, ונהיה פרק. היה לוקח לנו 4 שעות מתחילת העבודה עד שהיה לנו טריטמנט. ב4 שעות הבאות כבר כתבנו את השלד. שכבר כלל מלא בדיחות. פשוט היינו יושבים ונקראים, היינו יושבים חצי מהזמן עם דמעות בעיניים. היינו מצחיקים אחד את השני, תרשום את זה, ורושמים, וכן, זה היה מצחיק מאוד. הייתה עבודה כיפית, מאוד מאוד נהניתי לעבוד עם רובי, תשמע, הייתה חוויה אדירה. מאוחר יותר, שוב, ענייני תקציב, כל אחד מאיתנו רצה להרוויח קצת יותר, אז אנחנו נפרדנו וכל אחד לקח עוזרי תסריט, וככה הכנסתי מלא אנשים לתעשייה, מלהיות עוזרי תסריט של נדב פרישמן, שהוא הכותב הראשי של קופה ראשית, נכון, למשל. כן. הוא התחיל בזה שהוא כתב איתי את 2 פרקים של מלון קליפורניה. באמת, של הפיג'מות. כן. וואו. כן. מעניין ממש, לא ידעתי על זה. ממש לקחתי אותו, אתה יודע, כי הוא איש מצחיק בטירוף, באמת. גם בתור סטנדאפיסט, אני אהבתי אותו מאוד מאוד. התראיינתי עכשיו ממש לדוב, אז חלק מזה נמצא שם. ולקחתי אותו לכתוב איתי, ואתה יודע, כן, תוך כדי, הסברתי לו, סינופסיס, טריטמנט, הוא תפס הכל מהר כל כך, עקף אותי במהירות על, 2 אחרי הוא כבר היה הבוס שלי. וואו, כן. מטורף לגמרי. וקורא לי עד היום, יש לי בית ספר לסטנדאפ בקאמל קומדי קלאב. הבוס שלי היום זה תלמיד שלי לשעבר, הסוכן שלי הוא תלמיד שלי לשעבר, כאילו, כן. אנחנו נראה אותך חוזרים לכתוב קומדיות? אני כותב. אני פחות מגיש. אבל... שזה קצת בעיה. כן, זה בעיה, אם אתה לא מגיש, איך אנחנו נראה את זה? אני צריך איזשהו סוג של דרייב. תשמע, גם בסדרה עכשיו של שחר חסון, של
לבד בבית? לבד בבית. התחלתי איתם בהתחלה, והתעייפתי נורא מהר. פשוט, זה לא רעיון שלי. אז תרמתי מלא רעיונות בעונה הראשונה, וזה בישיבת כתיבה האחת שהגעתי אליה. ישבתי לכתוב פרק, שאני מאוד חיבבתי. איזה פרק זה היה? הוא לא היה. הוא לא היה. הכותבים הראשיים פחות חיבבו אותו. אוקיי. כאילו, הם פסלו לי את העלילה. אמרתי, זה, אין לי כוחות. עבדתי עכשיו שבוע, והם אומרים לי עכשיו כיוון אחר, עזוב. אין לי סבלנות. וואו. אני חי סבבה, מאוד. אני עובד מאוד מאוד קשה, יש לי מיליון דברים, אני מוצא זמן לפודקאסטים. אבל שוב, יש לי בית ספר לסטנדאפ, אני כל שבוע מעלה מופע חדש עם התלמידים. כותב איתם כל שבוע מופע, אני מאוד בתוך העניין הזה, וחוץ מזה יש לי מלא הופעות באמת, אני עושה איזה 6-7 הופעות בחודש, בתי מלון בעיקר, אבל גם פאבים ופה ושם, אני שוב נהנה מאוד, לא חסרה לי עבודה. אז אם זה משהו הוא שלי, ואני אוהב, וזה מגניב אותי מאוד, אז יותר סיכוי שזה יקרה. יש לי סדרה מאוד מצחיקה עכשיו, שהיא בעצם על המקום עבודה שלי בקאמל. אני צריך לעשות את האקסטרה מייל הזה, ולהגיע עם זה לחברות הפקה. לך על זה, ברור לך על זה. ברור, כן, אבל באמת קורים מלא דברים. אתה יודע, החיים עצמם. איך זה לעבוד בסדרות שהן לא מתוסרטות? נגיד, אתה כתבת את ארץ נהדרת. כתבתי את ארץ נהדרת, זו מילה גדולה. הייתי אחד מה-18 תסריטאים, אבל אני הייתי כותב של קיציס. אז אצלי זה היה מאוד מתוסרט. אני ממש כתבתי, אתה יודע, בסדר, אתה כותב איזה 100 בדיחות בשבוע, כדי ש10 ייכנסו, אבל 10 ייכנסו. לא, זה היה מאוד מתוסרט. זה היה מתוסרט? כן, לגמרי. מעניין. דווקא משחק מכור היה לכאורה פחות מתוסרט. אשכרה. משחק מכור היינו מכינים להם בדיחות, ו90% מהבדיחות שכתבנו נשארו בפח. לא נכנסו לתוכנית. מה שנכנס זה כל מיני שטויות של גורי אלפי מאלתר, וכל מיני... שמש! אני לא ראיתי את הסדרה בלייב, בזמן שכתבתי אותה. מה זאת אומרת? כי צביקה הדר היה משמיד את הטקסטים. באמת? הוא היה מצחיק נורא. הוא פשוט... הטקסט היה המלצה, זה היה פלטפורמה, זה היה סוג של רעיון. אולי יקרה, אולי לא יקרה. הוא היה נכנס לסט, ומה שיוצא לו מהפה היה מצחיק. וואו. כן. אז אתה יודע, זה מקומות שאתה צריך לקחת אחורה, ולהגיד, אוקיי, הבן אדם טוב ממני. קח את טל פרידמן, אם זה... כתבתי להם הצגה, זה היה הכי בולט בעולם, כיפה אדומה, הסיפור האמיתי. נכון, כן. שגם עם אייל קיציס זה היה, נכון. כן. תשמע, האיש, הוא היה עולה לבמה ועושה מה שהוא רוצה, אני פשוט, כל מה שהיה נשאר לי לעשות, אני הייתי נקרא מצחוק ממנו, פי 1000 יותר מאשר הטקסטים שאני כתבתי. הטקסטים שכתבתי, כבודם במקומם מונח. יכול להיות שהם היו מצליחים גם, אבל זה לא משנה. הוא כל הצגה היה עושה משהו אחר, הוא היה עושה משהו בראש לו, הוא היה איש משוגע ומצחיק. התפקיד שלך כתסריטאי, הרבה פעמים זה להיות זה שמפעיל את הבובות, והרבה פעמים זה להבין שזה קורה גם כשאתה זז הצידה. תן לו לרוץ, אל תחסום עכשיו. כתבתי שיר שמאוד מאוד אהבתי. נורא רציתי שזה יבוצע בהצגה הזאת. אבל טל פרידמן עלה עם הגיטרה על הבמה ועשה, יש הרבה אנשים שכבר שנים מחכים למה מעוף. אחי, כל הקהל פיפי, אני פיפי, מה זה משנה מה כתבתי? אתה מבין? הבנתי. זה שהוא נכנס חצי שעה, כתבתי שם איזה גג של, היה אמור להיות 10 שניות. הוא משך את זה איזה 3 דקות על הבמה. עם לכוון מסעית ברוורס, ותוך כדי הוא זורק משפטים. לא הקהל ולא קיציס יכלו לנשום, לא היה מי לדבר בכלל, אתה מבין? בן אדם נכנס לך עכשיו והכי יפה זה שהוא לא עף על ההצגה גם בסוף. לא אהב אותה. לא, אתה יודע, זה בסדר, אבל ברגע שהגיעה פרנסה טובה מארץ נהדרת, אז הם ישר זרקו את זה הצידה. לא, ארץ נהדרת זה, אני משאיר שהיו שם סכומים. כן, אבל כן, כשאתה כותב, בסופו של דבר מה שאכפת לך זה מה יוצא. באחורי החדשות, תוכנית של יאיר ניצני בערוץ 10, הייתה לי פינה
הייתי יוצא כשהיא כתובה מאלף עד תף, ואחרי שהיינו מצלמים, הייתי חוזר ב-6:30, 7 בערב, לחדר עריכה, וכותב את הכל מחדש, לפי החומרים שיש לי מצולמים. מה זה משנה מה תכננתי בבית? אתה מבין? מה יצא בסוף? בואו נראה איזה נרטיב יש בתוך החומר גלם. יכול להיות שזה סיפור אחר לגמרי ממה שסיפרתי. שווה לי להתעקש על מה שרציתי להגיד? לא, אני הולך על משהו מצחיק. זה הרעיון. מעניין. עכשיו, יש פה כמה פרקים שאתה כתבת של הפיג'מות, ואני אקריא אותם, ואולי אתה תיזכר באיזשהו משהו מצחיק על הפרק הזה, אולי מאיפה הרעיון בא. הרבה דברים, אגב, מאשימים אותנו שכתבנו כאילו היה שמה, לא, זה היה לגמרי, תהיה עדין, קובי, תהיה עדין. הרבה דברים שמה לא עברו מסע. אני יורד לברכה, קובי, תהיה עדין. לא הייתה שם שום כוונה זדונית. לא הייתה כוונה זדונית. זה היה הכי תמים בארץ. באמת. אחד החבר'ה שלנו, היה לו קצת התפרצויות אלימות. זה, אתה יודע, ברמת הלטרוק לבן אדם שמעצבן אותו את הדלת בפנים, ולא עכשיו קטטות וסכינים, אבל כן, התנהגות קצת... וכל פעם אני הולך לדבר, איתן. תהיה עדין. תהיה עדין. יפה. והאיתן תהיה עדין הזה נהיה קובי תהיה עדין, וזה ממש התבסס על זה של בלי מכות. וואו. כן. לא, אבל איכשהו, הכוונה שם... איכשהו, זה אני יורד לברכה, ותהיה עדין, השילוב שם נהיה, כן. וואי. מה לגבי עונה אחת רדיואקטיבי? אתה זוכר את הבדיחה הכי איקונית משם? רדיואקטיבי זה פרק הפיילוט. זה לא פרק הפיילוט. זה הפיילוט. זה הפיילוט? רדיואקטיבי, כן. מה זאת אומרת? זה הרדיואקטיבי קרה במציאות. כל מה שיש בפרק הזה קרה במציאות. עם הקפה זה קצת סוכר, קצת חלב, ומה נשאר? אני לא זוכר את הציטוטים המדויקים, לא ראיתי את זה 20 ומשהו שנה, אבל כן. סימפלנו שיר, כן, הזמינו אותנו להתארח בגלי צהל, כן, עשינו הכל כדי להישאר ערים, כי פאקינג הזמינו אותנו ב2 בלילה להתארח בגלי צהל. כן, הגענו למקום, עשינו ברדק וזרקו אותנו מהתחנה. וואו. שזה כבר משהו שלא נכנס לדעתי לפרק. לא היה קטע בתחנה שדיברו איתכם, אתם פשוט רק עיננתם עם הראש, ולא הבנתם שצריך לדבר ברדיו? לא, אני חושב שלא הגענו לרעיון, אני חושב אם הזיגרון שלי עובד כמו שצריך, אנחנו נזרקנו, כי התנהגנו פה בהמות, היינו בזה, אבל עשינו כל מיני שירים לגלי צהל בתקופה ההיא, זה הכל היה חלק מהעניין, מלא שטויות, זה היה רובי בעיקר, הבת זוג שלו הייתה מפיקה בגלי צהל, הבת זוג שלי לימים הייתה מפיקה ראשית של גלגלצ, וזה היה הפתחים שלנו להגיע לדבר הזה. אני הייתי אומר כל מיני משפטים כמו, למה אני מדרכה? חפש מקום אחר לחנות. היה לנו שיר כזה, העולם מתחלק לשני חלקים, אלה שעוברים בירוק ואלה שלא. אלה שלא עוברים בירוק מתחלקים לשני חלקים. אוקיי. זה היה סוג הפרסומת שהיינו עושים אז. אז היה לנו קצת זמן אולפן, אבל אני כבר לא זוכר מה כתבתי בפרק. אני לא זוכר את העינונים והזה, ובאמת לא ראיתי את הפרק 200 שנה. אז בוא נראה, אולי אתה תיזכר בדברים אחרים. יאללה, שוט. איך הכל התחיל, הפרק הראשון שאתה כתבת? זה לכאורה, כן? לכאורה. כן, הרדיואקטיבי היה הפיילוט שאותו הקראנו לערוץ, איך הכל התחיל זה כן, גנבתי משם מלא מ-The Young Ones. נכון, זה גם רואים שזה ממש הרגיש טונלית שונה, הפרק הראשון משאר הפרקים. עדיין... אתה יודע, זה פרזנטציה, זה היכרות עם הדמויות, זה היכרות עם המקום, זה היכרות עם הטיפשות, זה היכרות עם הפורמט, עם המסך הלבן, זה פרק, אתה יודע, זה אקספוזיציה. זה שהם נכנסים בדלת והם לא מצליחים להיכנס, ואז הוא מנסר את המשקוף, כן. זו סצנה שהייתה ב-The Young Ones, גנבתי אותה אחד לאחד. אשכרה. כן. וואו. מה לגבי לחם עבודה, כשהיה שם את עודד מנשה וגרי? וגם שעודד התעסק עם מעריצה, הם ששרו, כי הם רק התחילו כלהקה, ולא היה להם איפה להופיע, אז
הכניסו אותם לבית אבות, ואז הם לא, מה עכשיו ישירו להם? וואו, זה, אתה יודע, כתבתי את הדבר הזה על כל כך הרבה פעמים לפני, שזה היה מדהים, גם בשמש היה איזה משהו כזה עם בתי אבות, עם עניין של זמן, וזה גג שרציתי עוד מימי הלימודים שלנו בבית צבי. השטות הזאת של להופיע בבתי אבות, עניין של זמן, זה גם היה חלק מהסטנדאפ שלי, עם כל מיני שמות של בתי אבות, שאתה... זה קצת מסגיר את הסיבה שלשמה התכנסנו. אבל כן, הוא מתחיל שם עם איזה קשישה, היה שם איזה סיפור כזה. שהם נורא הצליחו בהופעות שלהם בבתי אבות, והזמינו אותם לעוד בתי אבות, והכל היה בסדר, אבל אז הוציאו אותם, ולא הכניסו אותם יותר להופיע, כי עודד התעסק עם העריצה. ואז שואלים אותו, עודד, אתה עשית את זה? הוא אמר, היא אמרה לי שהיא בת 70. צחק מאוד. כן. זהו. הפליפר, אתה כבר אמרת שזה היה, כאילו... הפליפר זה מה שעשינו 90% מהזמן שלנו כשלא כתבנו. היה מכונת פליפר ביהודה לוי, בבר, ואני ורובי, השיאים שלנו היו, שלושת הראשונים בשיאים, זה היה רובי, אני, רובי. יפה. פסיכולוגיה הפוכה, כשגרי עשה את ההמבורגריה כהמבורגריה ציונית, אתה זוכר את זה? זה היה מגניב, זה היה פרק ממש טוב. בוא ננסה להיזכר במה עוד יש. פסיכולוגיה הפוכה זה שוב משהו שגם מוטיב חוזר, מה שנקרא. פסיכולוגיה הפוכה, גם אילן שמה בפרק, הוא רצה להתחיל עם בחורה, ואז עודד אומר לו, תתחיל עם החברה שלה, היא תקנה, ואז היא תתחיל איתה. אבל זה לא קרה בסוף, ואז הוא התחיל עם הבחורה שהוא לא רצה להתחיל איתה, והם נהיו זוג במהלך הפרק. זה דברים שקורים לכולם. אפרופו, היה את כל העניין של כוכב נולד, שהפיג'מות רצו להופיע בכוכב נולד, עם צביקה הדר. נכון, ורדפו אחריו עם הקלטת. נכון. מה, צביקה הדר הבאת אותו בגלל שכבר... הבאת אותו, זו מילה גדולה. צביקה הפיק את הסדרה, אתה יודע. הוא הפיק את הסדרה. יחד עם טדי הפקות, הוא מפיק שותף. אני לא ידעתי את זה. כן. אז הוא נראה לי אפילו בכוח הכניס את עצמו לעלילה. לא בכוח לגמרי. פנינו אליו והוא אמר, מגניב, לא... וואי. צביקה, אתה יודע, הוא חבר. עשינו הרבה דברים ביחד. צביקה אני מכיר עוד מלפני הקומדי סטור. אנחנו שיחקנו ביחד בקאמרי, והוא זה שבזכותו הגעתי לקומדי סטור, כי באו לראות אותו. אני פשוט הייתי באותה הצגה, ואז דיברו גם איתי. וואו, לא, אבל... בסדר, אבל צביקה הדר הוא אישיות מיוחדת, ללא ספק. אישיות מבוזבזת, אם אתה שואל אותי. הוא אחד הקומיקאים הכי מצחיקים שנתקלתי בהם בארץ, ואיכשהו הסלילו אותו להיות מגיש. שזה ממש לא קשור אליו בשום צורה. כן, תשמע, הוא עושה את זה סבבה, אבל איזה בזבוז לעולם הקומדיה. ברור, הוא מצחיק נורא. לקחו באמת את הדמות שלו, של הז'וז'ו הזה, וסחטו אותו כל כך, שזה כבר, אתה יודע, איבד את העוקץ, אבל וואו, הוא היה הורג, הייתי מופיע איתו המון, הופעתי איתו, בסדר, לדעתי זה 200 הופעות. הייתה בדיחה בהפליפר, בדיחה מזעזעת, שהיום בבירור לא תעבור מסך. יאללה, שפוט אותי. קובי, מה שקרה זה שהיה אספת הורים בבית ספר של רוני, ורוני לא רצתה שגרי או שיפרה יבואו, אז היא ביקשה מקובי שיבוא ויעמיד פנים. אבל מה קרה זה ששאר התלמידים גם רצו, ואז קובי התחיל להעמיד פנים. וואו, זה היה מצחיק עם הילד האתיופי. ואז הוא העמיד פנים עם הילד האתיופי. אתה מתחרט על הבדיחה הזאת? איזה בדיחה? זו הייתה בדיחה. מה? שקובי משחק אתיופי. הוא שיחק אתיופי? הוא שיחק אתיופי. זה היה צריך להיות איזשהו ממש לא דומה לו. לא, הוא לא היה צבוע בשחור. הוא לא היה צבוע בשחור, אבל הוא עשה קול, כאילו מבטא כזה, ואז אמרו לו כזה, אנחנו לא חושבים שאתה אתיופי, ואז הוא אמר, איך אתיופי אמור להיראות בכלל? שוב, בדיחה שעשיתי בעוד 3 תוכניות שונות. באמת? זה היה גם זה בשמש? זה היה גם בעם ישראל לייב. וואו. כן, זה יוסי וסה עשה את הבדיחה הזאת. יוסי וסה ויניב פולישוק היה השומר, ומגיע בחור והוא אומר, אני עולה מרוסיה, והוא אומר לו, די נו, אתה לא עולה מרוסיה, אז הוא אומר לו, מה זה?
על פי מה אתה קובע איפה יום? איך רוסי צריך זה? תכף תרצה שאני אשתה וודקה כדי שאני אוכיח לך שאני רוסי? כאילו, זה היה הפוך על הפוך. וואי. פשוט לקחתי את זה ועשיתי כולל, אני חושב שהבדיחה הכי ידועה, המשפט הכי ידוע מהפיג'מות, אני שחקן נפלא נפלא. נכון, נכון, נכון. גנבתי את זה מתוכנית שקראו לה יום השוטר הבריטי. אוקיי. כל המערכון הזה הופיע גם בשמש, גם בפיג'מות, גם בשתי אצבעות משילון. יש לי את זה כשאני משחק שם את האמרגן, וואו, כן, זה קיצור. אבל מאיפה? מה שיפה זה שבגלל שיש לי זיכרון של דג, אני יכול לכתוב את אותם דברים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואני פשוט לא זוכר שעשיתי את זה. לא, אבל זה נהדר לכתוב שוב ושוב, זה מקבל, כאילו זה כמו יין, כאילו אתה מביא לזה טוויסט חדש וזה נהיה אפילו עוד יותר טוב, אני ממש אוהב את זה. אז כן, יש כל מיני דברים שאתה יודע, הלכו איתי הלאה מתוכנית לתוכנית. כן. אגב, אגב, אפרופו עוד בדיחה גזענית, היה משהו מאוד דומה בפרק האחרון של עונה הראשונה, שהיה את בוריס המאבטח. כן. ואז אימו על גרי שאם הוא לא יהיה מספיק נחמד, אז יחליף אותו במשה דץ. שמשה דץ, אגב, הוא איש מדהים ומקסים ובאמת נחמד, אבל לא זוכר את זה אפילו. זה ברמה הזאת. בוריס המאבטח? אבל בדיחות גזעניות... היו מלא. זה אני, כן. היו בשפע. אני כל הזמן, גם עד היום בסטנדאפ שלי, אני מספר על רגעים שאתה מגלה שאתה גזען בהפתעה, זה תמיד מצחיק. שראיתי, תפסו חשודים ברצח כפול בתמרה. והיה תמונות של שני אנשים באמת נראים מפחידים. אתה מסתכל עליהם, אתה אומר, אני חושד מהם רק בלראות את זה, זה נראה רוצחים. ואז הסתבר, זה תמונה של הקורבנות. כן, יצאתי קצת גזען. היו לי מלא כאלה, שזה תמיד מצחיק אותי שאני יוצא גזען. וכן, היה לי מופע שלם על גזענות. שהיה גזענות כיפית, וחגגתי את הגזענות. הרעיון היה להראות, שברגע שאתה פותח פתח לגזענות, אי אפשר לעצור את זה, ובסוף מתישהו זה ינשך אותך בתחת. זה היה כזה שבלול כזה, שמכיל בסוף את כולם בתוך הגזענות, כי אני לא שונא מישהו ספציפי, אני שונא את כולם. אם אתם רוצים, אני אחלק לכם את זה למדורים. גם כל הפיצולי אישיות של קובי הם כולם קצת גזענים. יש את נאג'י. לא על כולם אני אחראי. סבבה סלי נגיד? לא קשור אליי. אני עשיתי את פרדי נייס טו מיט. זה שלדעתי השם המלא שלו דווקא חן קליימן המציאה אותו. נייס טו מיט. ואת פוארו השוטר אני לקחתי ממשהו שהוא מאוד דומה שהוא עושה הם עשו במופע שלהם. והשתמשתי בו זה, אבל כן. מה לגבי אדי? האח הגיי של פרדי? לא קשור אליי, אני חושב. עד כמה שאני זוכר, לא קשור אליי. היו הרבה דמויות. כן. היו הרבה דמויות. כן, היה לי הרבה להגיד על גייז עד היום. יש לי הרבה בדיחות מצחיקות על גייז, ואני אומר שחלק מהניסיונות התאבדות שלי זה שסיפרתי אותם בפנים. כן. אני אומר שאני ניסיתי להיות הומו, אבל לא קיבלו אותי לקהילה. אוי ואבוי. לא, תשמע, יש להם באמת סלקציה מטורפת. יש סטנדרטים גבוהים. מבחן קבלה של ההומואים זה קריאת תחת, זה מטורף. מבחן ארוך, קשה, אני גמרתי אותו על 4. והכל עשיתי בהצטיינות, הכשילו אותי על עליזות. קיצור, אז כן. וואו, מה לגבי הליצן המזמר? זה בדיחה ממש, כאילו, זה בדיחה ממש חזקה עם הליצן המזמר. כן. זה עם המברק המזמר, זה היה אז מאוד במודה. עם המברקים, היה עניין של מברקים, עושים בטלפון. כן, ולא, גם היה מגיע לך פיזית בן אדם, ועם זר פרחים ושר לך שיר שמישהו כתב. זה משהו שאשכרה היו עושים פעם? כן. אשכרה. זה מגוחך עד כדי כך, זה מבוסס על דבר אמיתי. בסדרה זה נראה מגוחך לחלוטין. זה מישהי שלחה לי מברק מזמר, זה כל כך הצחיק אותי, הסיטואציה הביזארית, תהילה, רוצה לומר לך משהו, ואז, זה היה מגוחך מאוד, אמרתי, אני חייב להכניס את זה לסדרה, כן, זה היה ממש משהו. זה מטורף לגמרי. למה לעודד יש כל כך הרבה אובססיה לחייזרים?
אתה יודע למה? בסוף עונה 3, כשכולם ישבו וחשבו איזה סוף יהיה לסדרה, עודד פשוט המציא סוף שלם שבעצם חייזרים השתלטו על הסדרה, ועודד מסתבר הוא גם חייזר, והכל. יש לי תיאוריה, שאני מחזיק אותה כבר הרבה מאוד שנים, שכל סדרה, אם היא תחזיק מספיק זמן, בסוף יגיעו חייזרים. אתה רואה שזה קורה בכל מקום, תמיד, באיזשהו שלב זה נהיה, אוקיי, אכלתי את זה בהתחלה, קיבלתי על עצמי את העולם שלכם, מה עכשיו הכנסתם את החייזרים לסיפור? זה משהו שנמצא אצלי בראש הרבה זמן, האובססיה עצמה היא נוצרה בעיקר מעודד, פחות ממני. לעודד את האובססיה עם חייזרים? אם לדמות שלו יש, זה בא מעודד, כן, זה... אבל אובססיה חייזרים זה הרבה מאוד, אני וגם רובי, אנחנו אנשי מדע בדיוני, אנחנו קוראים כל ספר מדע בדיוני שיש. וואו, אז אתה בטח אוהב את פלוריבאס, הסדרה החדשה עכשיו שיצאה. לא מכיר. לא מכיר? זה של וינס גיליגן, הוא כתב את שובר שורות וסמוך על סול. וואלה. סדרה מדע בדיוני. וואלה, נראה, תודה. מעניין. אוקיי, עכשיו, זה נורא מעניין. היה פרק בעונה שלו שקוראים לו נג'ימניה, סבבה? שמה שקורה שם זה שגרי צייר פשוט מלא ציורים, ורוני לקחה את הציור הזה, אני לא זוכר מה הייתה הסיבה, אבל היא לקחה את הציור הזה, ואז המחנכת ראתה את זה, ולפי הציור היא פענחה שלרוני יש בעיות נפשיות קשות, ואז כאילו, ואז אתה כתבת את הפרק הזה, אתה היית אחראי על זה. כן. האם כאילו... מה שנקרא מבוסס על סיפור אמיתי. מבוסס על סיפור אמיתי. כן. וואי. זה מבוסס על, קודם כל, אבא שלי היה מצייר לי כשאני הייתי ילד, כי לא ידעתי לצייר, ושתי הילדות שלי מציירות פי 100 יותר טוב ממני, אבל כשאני הייתי מצייר, אתה מסתכל על זה ואתה אומר, אוקיי, יש פה בעיה, הייתי מאבחן פה בעיות. ומאוד שישע אותי הרעיון כן, להפיל את זה על הילדה. כן, זה לגמרי, זה נשמע אני והילדה שלי מאוד. מה עם השבקסל? השבק אבל הסודי לאללה? כן. ואני אוכל כדי לזכות? וואו, אני אוכל כדי לזכות, זה גם שטוץ, אתה מבין? שהם אכלו את היוגורטים. כן. בשביל לזכות. כן. אני מתאר לעצמי שהיה איזה חסות לפרק הזה. לא הייתה חסות, הם המציאו את זה. בטטה קרה, כל מיני טעמים הזויים. אני המצאתי אותם, אני יודע. אבל זה לא מאוד רחוק מה שהיה אז. לא יודע אם אתה זוכר, אבל אז יצא כל מיני כאלה של אננס שמח, אפרסק. נכון, של יופלה או כל מיני כאלה, כן. וכשאנחנו היינו ילדים, היה מתחת למכסה של דני, היית אוסף אותיות בדבקות. היה אות מתחת לכל זה, ואם היית מצליח להשלים את המשפט, היה פרס ככה, ואם היית מצליח רק מילה, היה פרס ככה. אנחנו היינו סוחרים בדבר הזה בשביל פרסים. ואפילו לא הייתי אוהב את זה, אבל הייתי אוכל, כי היה פאקינג פרס שעבדנו עליו. זה ממש... כן. והשבקסל? אני שואל את עצמי מה היה שם בשבקסל באמת. גילינו שאחד מהם היה סוכן, השבקסל, אני לא זוכר על מה מדובר. לא, זה סתם היו גנבי יוגורטים, אבל פשוט העמידו שם השבק. אורי וג'ורי אבל היו הגנבים. מה? זה היה אורי וג'ורי. זה פרק שלי? זה פרק שאתה כתבת, כן. וואלה, אבל אורי וג'ורי התארחו בו. אני לא זוכר מי שיחק שם. אוקיי, לדעתי הם היו הגנבים. היה שם משהו עם אריה באיזשהו שלב? אריה? הורידו אותי בדסריטה. זה חלק מהעניין, אני לא הייתי רואה את מה אני כותב, כדי שהסדרה תישאר לי פרש בראש. באמת? כן, לא, האריה זה היה בשמש. אבל גם כן... אז אתה לא ראית את הסדרה? אתה יודע, גם אוגן, מתישהו גילו שהיא סוכנת מוסד. נכון, והיא לא באמת מטומטמת, היא סוכנת מוסד. כן, זה הקודם. אבל אז פיתרו אותה, היה שם בלגן אחד גדול. כן, זה טמטום טהור. זה הרעיון שלך? אוגן סוכנת מוסד, כן. וואי, לא, זה גאוני. וגם את האח של העונג. האח של העונג, וואו, נכון. איזה שטויות, איזה מצחיק היה העונג. כן. עשינו שם, אני כבר לא זוכר מי שיחק את אח שלה, כי זה איפשהו, באמת יש לי עיסה בראש, כי כל פעם הוספנו דמויות. פעם היה שם את חזקאל לזרוב היה... את מי הוא שיחק שם?
אז זה, אני שואל את עצמי, את מי? אני זוכר שהוא שיחק. יחזקאל שיחק איתי בדבר הראשון שעשיתי מחוץ לבית צבי, שזה היה מחזמר. הוא רקדן מדהים וזמר נפלא, באמת. אבל הוא היה ילד ממש, בן 17 וחצי, אני חושב. ובגלגול הקצת יותר מאוחר שלו, הכנסנו לו לשחק בשמש. עוגן, באמת אתה מטומטמת בחיים אמיתיים? לא נכנסתי לפינה הזאת אף פעם. לא בדקתי את ה-IQ. היא הייתה אחלה בן אדם. כן, הייתה נחמדה? כן, אתה יודע, הייתה בן אדם מקסים. אני פחות מתחבר לדעות שלה, אבל... לא, היו לה דעות מאוד קיצוניות, בוא נקרא לזה ככה. ישראל וכאלה. כן, כן. לא נכנס לפוליטיקה עם אף אחד, אגב. זה... אמת חיים. איזה אמת חיים? חשתי בדם, יזע ובדמעות. אנשים מנסים לעניין אותי בפוליטיקה. גם על זה אני מדבר בסטנדאפ שלי. יש לי ילדה דתייה, מתנחלת, ויש לי ילדה שמאלנית, טבעונית, וכולם חיים ביחד, בכיף. אני לא דתי ולא טבעוני, אני ארגנטינאי. שזה משהו מיוחד בפני עצמו. אפשר ממש לחיות כולם, אם אתה לא נכנס אחד לשני לצלחת, ואתה לא מגיע מגישה מתנשאת, ביקורתית, מטיפה, קופה, אפשר לסדר. ברור. לא חייבים לדבר על פוליטיקה כל הזמן. לא, אז אני נמנעתי מהם, ובשיחות שלי עם עוגן, אחלה בן אדם, מקסים, אתה יודע, בסדר, התחברתי יותר נגיד לגלית גיאת, לצורך העניין. איך גלית גיאת באמת היא נחמדה? וואו, אחד האנשים הכי מדהימים בארץ. באמת? כן. גם מוכשרת בטירוף. מאוהב בה, כן. ברור. בגלל זה אתה גם שיחקת את המורה שלה למשחק? לא. שיחקתי את המורה למשחק, כי מישהו היה צריך לשחק את זה. וואי. כן. רגע, אז אתה באמת, יש מישהו מהקאסט של הפיג'מות שאתה התחברת אליו? אלונה. אלונה? כן. אלונה, גם במקור אתה חשבת על אלונה, שהיא באה בשלב מאוחר יותר? לא, אני לא קשור לתפקידים. אלונה נכתבה, היא מבוססת על סיוון. קודם כל, היינו צריכים דמות נשית. היה לי מאוד חשוב. שכולם אוהבים בה. היה לי מאוד חשוב שיהיה דמות נשית, זה סדרה על 3 בנים. נכון. ועל הדוד שלה, אחד מהם. זה 4 דמויות, אז חיפשתי ממש איפה אני משחיל דמויות נשיות. אז בא רון קיפליץ, ובאה אלונה, כשאלונה מבוססת מאוד על הדמות של הבת זוג של רובי, אז שגר איתנו, וחבר'ה הנתניאתים שלי, אני ממש הייתי צריך להרחיק אותם עם מקל, כאילו. היה לנו הסכמים. הסכמים שאסור להתקרב לאלונה. אסור להתקרב לאלונה. ברור, אלונה היא יפהפייה. כן. ממש, ממש. אחרי זה... כן. היא הייתה ממש דמות, כאילו. הרבה מאוד מהדברים של אלונה לקוחים ממנה. היא לדעתי בעצמה לא יודעת את זה, אבל אני ממש שאבתי הרבה מהדמות של אלונה מסיפורים שלה. איזה סיפורים? וואו, אתה מתקיל. אני צריך לחזור ולקרוא את זה, או לפחות לראות, אבל חד משמעית, כשחשבתי אלונה, חשבתי סיוון. היא תמיד גם מסוג האנשים, אלונה, הדמות לפחות, היא תמיד מסוג הדמויות שתמיד כאילו יורדות על הסדרה, או על איך שהיא כתובה, או שכמה שגברים הם מטומטמים. זה גם אלונה ככה במציאות? חד משמעית. זה הסיפור. וואי וואי. עכשיו, אתה יודע, כתבתי את הסדרה עם בנות. נכון. זאת אומרת, זה חן קליימן, וזה בהתחלה גם היה אריאלה ואפרת שעזרו בהתחלה, שהבנים פחות התחברו להומור שלהן, ונאלצו לעזוב, ממש בפרקים הראשונים. אבל כן, היה בזה משהו, היה משהו באמירה הזאת של, תפסתם פה את המסך רק עם גברים, הסדרה כתובה מאוד שוביניסטי, אין שם עיניים נשיות בסיפור, וזה כן משהו שהציק לנו, וזה כן משהו שדיברנו עליו בחדר כותבים, וזה כן משהו שבא לידי ביטוי דרך הדמות של אלונה. זהו, בעיניי באותה תקופה זה ממש היה, זה שבר תקרת זכוכית במידה מסוימת, אני חושב.
לא, כי אני מרגיש ככה. לא, כי דווקא זה איזושהי דינמיקה מעניינת, כי הסדרה מרגיש כאילו היא בכוונה קצת כתובה שוביניסטית, ואז זה מעניין שאלון מנסה כל הזמן להילחם בזה. כן. זה המעניין ממש. גם, אתה יודע, זה תמיד המלחמה הפנימית שלך ככותב. כי יש לי לפעמים בדיחות שאני, וואו, מצחיקות אותי עד דמעות. אני יושב בחדר שלי ונקרא מעצמי, ואז אני אומר, אוקיי, לא יסופר לעולם. כי הבדיחה הזאת מכילה גרעין של, עזוב, שוביניזם זה עוד מילא, לפעמים זה גם אלימות נגד נשים. אוי ואבוי. לכאורה. אני בעיה, אני אספר לך אחת אם אתה רוצה. לך על זה. כי אני בגיל 50 הייתי מספר את זה, שבגילי יש לי יתרון בלצאת עם נשים שאין לי ילדים. כי אתה, בן כמה אתה? אני בן 25. אתה כל כך צעיר, כאילו, כואבות לי הפיפמות, באי להעניק אותך. אבל אתה באמת, כשאתה מסתכל על בחורה, אתה מסתכל ציצי, אתה מסתכל תחת, אתה לא יודע על מה להסתכל. בגילי אתה מבין שהדבר הכי חשוב להסתכל עליו אצל אישה זה פנים. מבט לכיוון הגרוגרת, לדעת שבמגרש הנכון. יפה. בדיחה שהיום הייתה יכולה להיות בעייתית בזה, אבל פנים של אישה יכולים לספר עליה המון. נגיד אם יש סימנים כחולים. אוי ואבוי. זה יכול להעיד על חוצפה. נכון. זו בדיחה לכאורה מאוד מצחיקה. אבל זו בדיחה ששמה אותך במקום של, תשאל את עצמך שנייה, האם אני רוצה להיות זה שמספר בדיחה כזאת ועומד מאחוריה? כי הרי זה כאילו בדיחה, אבל יש בבדיחות משהו שהוא מעבר. נכון, יש אמת, יש גרגיר אמת. ובשביל האחת שתקבל סתירה, אני לא יכול לספר בדיחה כזאת. אני לא יכול לספר בדיחה כזאת. הייתה לי בדיחה נורא מצחיקה, שכללה את המילים סם אונס. לא יספר אותה לעולם. אוי ואבוי. כן. לא, זה בדיחה שוב, הבדיחה היא לא על סם אונס, זה לא חשוב, זה באמת בדיחה מיותרת, אני אפילו לא אחזור עליה, אבל היא מצחיקה מאוד בגרעין שלה, וכן אני עושה אותה היום, בלי הפארט הזה, מצאתי דרך לעקוף את זה, מה שבסיטואציה דווקא מוציא את הבחורה פחות טוב, הבדיחה הזאת נורא מצחיקה, וגם שוב, מבוססת אמת, זה לא, זה מישהי באה אליי בדייט, ובכוס יין השנייה היא שאלה, יש מצב ששמת לי משהו ביין, כי נרדמת לי קצת הרגל. צחיק אותי בטירוף, כאילו. הדיוק הכירורגי הזה של אמרתי, אני לא רוצה להלחיץ, אבל יש מצב שהכלב שלי מתכנן משהו. אז זאת הבדיחה, כאילו. אבל כן, אפשר היה לעשות אותה בלי להשתמש במילים. היו שלבים במהלך הכתיבה של הפיג'מות שאמרו לכם, לא, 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 אי אפשר לשים את זה בסדרת ילדים? ברור. מההתחלה. מההתחלה. גם באופן כללי, הסדרה הזאת תשמע, מאוד לא ילדים. בסדרה המקורית היה להם שכן שכל הזמן היו שומעים קולות של חיות מהדירה שלו. אף פעם לא ממש ראו אותו, כאילו, מדי פעם, תמיד הוא היה עם ביריות. משהו מוזר קרה בדירה הזאת, אף אחד לא יודע בדיוק מה, אבל כן, זה נרמז משם שהוא היה חובב חיות. זה הדבר הראשון שאף. כן, בהתחלה הם היו קצת יותר פושעים. לא באופן ישיר, תמיד, לפעמים כן. לפעמים בפיילוט שאני כתבתי, הם שברו את הקיר כדי לחבר את המקרר לחשמל של ברכה. אומייגאד. אוקיי. זה ברמה הזאת של אמרו לנו, לא, זה מוגזם. אנחנו לא רוצים שהם יהיו גנבים, אנחנו לא רוצים שהם יהיו פושעים, זה לא עובר להם בראש בתור גניבה בכלל. זה מגיע להם, זה הדמויות, זה נתניאתים, זה איזה סוג של התנסות שהיא כל כך, זה משהו שהיה לנו. אנחנו הרגשנו שאנחנו פשוט יותר, הם קלוצים, הם כולם פה אידיוטים, הם לא חיים, הם אין להם מושג מה זה החיים האמיתיים. יש פה אנשים שלא הלכו מכות בחיים שלהם. שלא קיבלו מכות בחיים שלהם. אנחנו, זה היה הבסיס שלנו, אנחנו, כל החבורה שלנו, אנחנו, בינינו אחד עם השני, הלכנו מכות מתישהו. שלא לדבר על, אתה יודע, מכות עם קבוצות אחרות. אני, בתור ילד בנתניה, ילד בהיר אור, אם אנחנו נכנסים שנייה לענייני גזענות הפוכה. אני קיבלתי מכות על כל חטאי מפאי. אני עברתי לינץ' בגיל 13. אוי ואבוי. תקפו אותי חבורה של אנשים, אתה יודע. הרגשנו
שהדברים שעברנו מקנים לנו סוג של יתרון על האנשים הדבילים שגרים בתל אביב וחושבים שהשמש זורחת להם מהתחת. אז הרבה מהדברים האלה עפו כבר בפיילוט. וואו. כן, הם עפו בפיילוט כי הם נפסלו בעיקר על ידי העורך של הסדרה, שזה היה יואב צפיר. שאמר, אני לא רוצה לקחת אותם לשם. אני רוצה שהם יהיו יותר וויינס וורלד, ופחות הילדים החצי עבריינים מנתניה. אתה יודע, אז החטאים שלהם זה שהם לא משלמים חשבון חשמל. העונש הוא מאוד מיידי וחושך. נכון. הם לא ממש הולכים לדוג בסופר, שזה היה בפיילוט הראשון שכתבתי. הם ניסו לגנוב בסופר. אני כבר לא זוכר את זה. אבל אוקיי, כן, זה הגיוני, זה כי, אתה יודע, פאק איט, זה מה שעשינו. כאילו, גם עם איזה סוג של, היינו מגיעים עם איזה פסון לגנוב, לא סתם, היה לנו צידוקים מוסריים לכל דבר שעשינו. זה היה סוג של טמטום שניסיתי להביא אותו למסך, ושם אני מרגיש שלא תמיד הצלחנו. המגיע לנו הזה, לא עבר עד הסוף. זה עבר הרבה עם נאג'י, שהוא תמיד היה בא לאכול אצל ברכה. זה ארוחות חינם. ארוחות חינם. כן, כן. תשמע, בפרק, שוב, בדברים שכתבתי ולא נכנסו, אז עודד היה צריך להגיע לנתניה, ולא היה לו איך, והוא נסע בטרמפים, כי לא היה לו כסף. מבוסס על סיפור אמיתי. הוא לבש מדים כדי לתפוס טרמפים, כי ככה יותר קל. ותפסה אותו משטרה צבאית. עכשיו, תפסה אותו משטרה צבאית בדרך חזור, כשהוא כל הסלים עם האוכל של אמא שלו. וכל מה שמעניין את קובי זה האוכל. כאילו, הם הולכים לשחרר אותו מהכלא, אבל מסתפקים בלשחרר את האוכל. זה למשל פרק שנכתב לא קרה. לא התחברו לסיפור. כן, אני יכול להבין למה. אבל כשאתה כתבת את הפיג'מות, זה כאילו זה מוזר, כי מצד אחד זה כן סדרה לערוץ הילדים, אבל היא גם סדרה מאוד מבוגרת. מה היה הטון שאתה כיוונת אליו? או שאולי בכוונה ניסית להבריח בדיחות למבוגרים? לא, אני כבר כשכתבנו את שמש, בשיחה הראשונה שלי ושל רובי, על מי קהל היעד ולאן אנחנו מכוונים, ידענו שאנחנו מכוונים לילדים בני 14-15, כי הם מחזיקים את השלט בבית. ידענו, כיוונו לשם. אבל כן רצינו שגם ההורים ייהנו. אז כתבנו לפעמים ממש בשני מישורים, כמו בדיחת היא מחזיקה למעלות הזין. זה ממש בדיחה שיכולה... זה כאילו, גם שני הקהלי יד מבינים את הבדיחה. כן, כן. זה ממש, שיחקנו על זה שהורים יוכלו לראות את זה עם ילדים, שזה לא יהיה גס מדי, וכן שזה יהיה קצת ילדותי, כדי שבכל זאת בני נוער יתחברו לזה, וכן, מהצד השני, יש לך את המרמור של גרי המבורגרי. יש בו משהו שזה ייגמר כבר קצת, נכון? למרות שהוא ילד בסדרה, הוא בן 40 כולה, אבל באטיטיוד שלו, הוא כבר מבין את הכישלון, הוא כבר מבין שהחיים האלה לא הולכים לשום מקום טוב. הוא כבר, זה, אתה יודע, כן יש לך את זה. למרות שגרי לכאורה היה אמור להיות זמר מאוד מאוד מצליח, כאילו היה ממש את כל הקטע באילן הכוכב, שאסור לו לנגן אחרת השטן יבוא, אתה זוכר את זה? זה היה ממש מגניב, זה כאילו, גם עכשיו כשאתה מדבר על זה, שכאילו גרי זה סוג של הפיג'מות בעוד 20-30 שנה, אז זה ממש מעניין לראות כאילו איך את הגלגל הזה שביניהם. גרי ואילן זו אותה דמות, פשוט בפער של 20 שנה. מטורף. זה אחד שמכר את הזכויות לשירים שאין וחזר לנתניה, ואתה יודע, פתח עסק ואמר יאללה, זה החיים קוסם מהעולם. אז כן, וככה כל החיים שלו מתנהלים. הוא קבור בתוך עבודה שהוא לא אוהב, בתוך חיים שהוא לא רצה, שזה מה שקורה להרבה אנשים. אבל לא היה יכול להיות סוף טוב לגרי? באיזה עניין? גרי, כאילו, אם הסדרה הייתה ממשיכה להתפתח, ברור שכן. יכול להיות שבסופו של דבר הוא היה משלים במקום שבו הוא נמצא. קודם כל הוא חייב להתגרש משיפרה. זה ברור. זה נכון, זה אחד משהו. אתה לא יכול לגור עם מישהי שהיא כל כך מטילה עליך אימה. ותשמע, בתקופה שכתבתי את זה,
השערות שלי היו סומרות כשהאישה שלי הייתה חוזרת הביתה, וזה ממש נכנס לתוך הסדרה. כי אני הייתי צריך להתגרש. אבל אני לא ידעתי את זה. כמו שגרי לא ידע את זה. גילינו את זה ביחד. וואו. כן. זה, אגב, בסדרה, בעונות הראשונות, היא גולמה ממש כאילו לאיזה חצי סצנה, על ידי נאווה קולטון, המפיקה. אוקיי. זה בכוונה. זה מצחיק, נאווה קולטון, אימת המערכת. לא, לגרי היה איזה סיוט שהוא התעורר ממנו, ואז רואים אותו מתעורר במיטה, ואז הוא כאילו במיטה עם שיפרה, אבל כאילו לא באמת רואים אותה, אבל מבינים שזה נאווה שזרקה את שיפרה. נאווה קולטון היא יפהפייה, אגב. אז לא, זה נעשה בהיסח הדעת, ומיד עלתה המסקנה שלא צריכים לראות את שיפרה. זה ברור, זה ההורס הכל. כן, שיפרה זה איפשהו דמות מיתית, זה צל גדול מעליו, שלתחושתו מונע ממנו להצליח בחיים. אחרי שהוא יתגרש, הוא יגלה שזה לא שיפרה. זה הוא. זה הוא, והוא הבעיה, ויהיה לו משבר מאוד גדול, והוא ילכה בדיכאון, והוא יטופל, והוא ילמד דברים, והוא יחכים, והוא יצליח בסוף, בצורה שמתאימה לו. בתור מה? תשמע, יש לי בית ספר לסטנדאפ כבר, אמרתי. תשמע, שוב, זה אני. בהרבה מאוד מקומות, גרי המבורגרי זה אני, המרמור, החוסר חשק, העוף הזה מלווה אותי מאז שאני מאוד צעיר. החיים האלה דורשים ממני יותר מדי הזה. פעם שאלו אותי, מה הייתי עושה בשביל 1,000,000 שקל, ואני אומר, אני חושב שעשיתי מספיק. זה הטיפוס. אז אני מסתכל שוב על איפה אני היום. אני החכמתי הרבה. אני רוצה להאמין ככה. ומצאתי את המקום שלי. הרבה דם, יזע ובמעות, כי אני הייתי מאוד לא מרוצה מזה שאני כותב בסופו של דבר. שוב, ההמבורגרי שלי היה החדר שבו כתבתי בבית. אני תקוע, ואני לא מקבל תפקידים, ואף אחד לא רוצה לראות אותי בתור שחקן. כולם רוצים שאני אכתוב. זה היה תסכול מאוד גדול. לכאורה נורא הצלחתי. כאילו, לכאורה עשיתי משהו שאנשים אחרים, בואו הנה. גרי יש לו עסק בתל אביב. המבורגר, ישפר את ההמבורגרים, תחליף את הנקניקיות, אתה יכול לעשות מיליונים, אתה יכול להצליח. זה רק שיהיה לך טיפה חשק לחיות. נכון. והוא היה צריך את החשק לחיות, ובשביל שהוא יקבל את החשק לחיות, הוא היה צריך לעבור כמה דברים, כולל התקף לב בגיל 49. וואי, זה ממש מטורף. כאילו לראות את זה, את ההגבלה, זה ממש מטורף, לחשוב על זה ככה. כן. וואו. והאם הפיג'מות, מה יקרה להם באמת לשלושה האלה? אין לי מושג. יש לי כל מיני רעיונות, כולל זה סדרה שהתחלתי לכתוב ועזבתי באמצע, כי פשוט באמת עשיתי את זה עם האנשים הלא נכונים, והם לא חשוב, היה שם, כתבתי סדרה עם עוד איזה בחור, ואז הוא פשוט הלך וסיפר על זה לאנשים, ולפני שהבנתי מה קורה, פתאום נהיה שם צוות שלא אהבתי בכלל, אז זזתי אחורה, הסדרה לא קרתה. אבל זה הפיג'מות עם תלמידים של סטנדאפ. מעניין. 3 חבר'ה שהסדרה זה על הקורס סטנדאפ שלי, ש3 מתוכו, זה באמת היה קורס כזה, היה לי בחור צורפתי עולה חדש, שהוא מתפרנס לרמות צורפתים אחרים, הוא מתווך דירות, ויש לו דירה שהוא מחזיק, ולא מצליח להזכיר אותה, אז בינתיים הוא עבר לגור בה, בחאווה. אני מראה אותה לאנשים, והוא גר שם. והיה לי בחור ערבי שלא היה לו איפה לגור, הוא בדיוק סיים להיות סטודנט וגילו שהוא גר במעונות בלי להיות סטודנט וסילקו אותו, והוא גר באוטו שלו. אז הוא לקח אותו לגור איתו בדירה. והיה בחור שבא מאוד מרחוק, וגם כאן היה לו קשה לחזור אחרי הקורס ב-11:30, לא היה לו רכבות הביתה, אז הוא נשאר לישון אצלו. ועל זה אמרתי, וואו, זה סדרה, זה 3 חבר'ה שחולמים להיות סטנדאפיסטים, גרים ביחד, אחד עולה חדש מצרפת, אחד ערבי, השלישי הומו, כולם מהפריפריה. נהדר. זה נראה לי כמו סדרה מדהימה, חשבתי לעשות את זה, ואז כשהתחלתי לגלגל את הרעיון הזה, חשבתי גם על הפיג'מות למבוגרים. שזה באמת אנשים, אתה יודע, בני 50
חוזרים לגור ביחד בדירת שותפים בתל אביב, כי אי אפשר להחזיק דירה יותר לבד, וכל אחד צריך לשלם מזונות עכשיו ולזה, ואיכשהו, או אחד שהוא נשאר רווק וכולם מתעלקים עליו, ולעשות איזה עונה לפחות של וואלק, בואו, תקימו להקה. זה יהיה המשך רוחני, או שזה ממש כאילו קנוני? תייצגו אותנו באירוויזיון. תשמע, אם אי פעם אני אחזור לדבר עם אני נשארתי, זה סוג של, אני אומר, מערכת יחסים חיובית עם קובי. למרות שקובי ממש עכשיו לא רוצה להיות, מנתק את עצמו מהפיג'מות. אני יודע, אבל בסדרה החדשה שכתבתי, שזה דווקא, אני חולם להביא אליה את קובי בתור שחקן. ודיברתי איתו, הוא לא פסל. ששם הוא הולך לעשות סוחר מכוניות שמחליט להיות סוכן אומנים. נהדר. הוא מביא את כל העולם של מגרש המכוניות לעולם התרבות. וואו. מצחיק נורא. כן, שזה תלמיד שלי שעבר, שהוא היום המנהל של הקאמל. זה על הכל על אמת. מגניב. ושם קובי פרג' נראה לי יכול לעשות תפקיד של החיים שלו. ברור. עודד, מה אני אגיד לך, הוא עשה את הקסדות, הוא אפילו לא הזמין אותי לראות את זה, והוא משתמש בשירים שאני כתבתי ומערכונים שאני כתבתי. איזה שירים מהפיג'מות אתה כתבת? אל תאכלו את החיות. זה השיר שלך? כן. וואו. מה היה שם עוד? אני הולך אחריה שיר המכולת. בדרכים. כן, אני מחליפה גלגל אצל אלכס צמיגים. שזה יפה שאני ממש לקחתי את האנשים באמת שזה... הייתה שימה אופנה אופנתית? היה שימה אופנה אופנתית. בתל אביב? בתל אביב. וואו. לקחתי ממש דברים פחות או יותר, אולי שיניתי פה ושם, אבל לקחתי דברים קיימים, כדי שיהיה לזה איזשהו סוג של צידוק. המבורגרי, המבוגר הכי טוב. אז כן, עד היום, קהל מאשים אותי מדי פעם על זה, של אל תאכלו את החיות. בהופעה האחרונה שלי ממש מישהי אמרה, באשמתך הילדה שלי טבעונית. גם שלי. הקסדות נגיד? הקסדות... זה השיר שלך? הקסדות, אני מתאר אותי שכן. וואו. מה לגבי סמליות קטשופ של גרי? הקסדות, כן, דפנטלי זה שלי, אני כתבתי את הפרק הזה. גם השם הקסדות זה שלי. שוב, פרטי לבוש. וגם עליו לא קיבלתי שום קרדיט. אני לא חושב, אולי השם שלי מופיע שם בזה, אני מקבל תמלוגים מאקום. וזה מה שעודד גם אמר לי בשיחה, שהרמתי לו טלפון ואמרתי, רשות להשתמש, משהו, אין איזה טלפון לעשות לי? והוא אמר לי, מה אחי, אנחנו נדווח הכל לאקום, אתה תקבל תמלוגים. אני אקבל 32 שקל בשנה על המופע של הקסדות. בוא נמכור את התמלוגים. כן, אתה מבין? אז זה מערכת יחסים שיש לי איתם. אז האם הם ירצו שאני אכתוב להם סדרה? סביר שלא. אבל אין ספק שאני יכול לעשות את זה. אבל נניח ושום דבר לא עוצר אותך. ואילן לחלוטין, אתה יודע, הוא מתרחק במקומות שאני נמצא בהם, כי פעם האחרונה שנפגשנו, אני כמעט הרבצתי לו. אוי ואבוי. כן, כי הוא ממש התעקש איתי על זה שאני סתם כותב של הפיג'מה. אתה כותב כמו כל הכותבים, אתה לא זה. והסדרה מבחינתי התחילה בעונה רביעית. אשכרה משפט שהוא אמר לי, טיפש הזה. לא, זה... מדהים, אחי, אתה לא... תעכל שנייה את המציאות. היית ילד מפגר אחרי, כאילו, לקחנו אותך, עשינו ממך כוכב. לא הצלחת למנף את זה לשום מקום אחרי זה. זה כבר לא הבעיה שלי, אבל אני מבחינתי הבאתי אותך לנקודה מדהימה. קום בבוקר, תגיד לי תודה, אני לא מבקש הרבה יותר מזה, אתה מבין? אבל טיפה את הריספקט של... רבק, עשיתי בשבילך משהו בחיים. כלום, אפס הכרה, תודה. מדהים אותי. זה משהו שאני, כאילו... הוא הצליח לעצבן אותי ברמה שאני באמת כמעט הרבצתי לו. מול אנשים, מול גרי המבורגרי, שיניב פה לי שוק, שעומד בצד ותמיד עם חצי חיוך כזה שותק. אני ממש, יש לי כעסים מאוד קשים עליהם. אני ממש ויתרתי על התפקיד הזה בשבילו, כי באמת חשבתי שהוא גם מוצלח ויכול לעשות את זה טוב, אבל גם כי הוא היה צריך. אז בתחושה שלי, אתה צריך להגיד תודה. לא שמעתי אותה עדיין. אולי יום אחד. בהנחה ששום דבר לא עוצר אותך, הסדרה 100% שלך, חופש יצירתי מוחלט. אתה מחזיר את הסדרה על הידיים שלך. אז אנחנו מדברים פה על המשך רוחני, שכולם חוזרים לגור ביחד, ומה קורה להם?
אחרי שקובי נתקלים בעולם הפוליטיקלי קורקט, הם נתקלים אתה יודע, זה אנשים שיש לך לפחות אחד מהם יצא עכשיו במערכת יחסים ארוכה, אבל מבחינתו בראש הוא עדיין בן 27, והזמן שלו לוקח לו לקלוט שלא מתנהגים ככה יותר. דעתי רק על זה, אתה יכול להעביר תקופה בתוך הסדרה. אבל כן, מקימים את הלהקה מחדש, סטייל האחים בלוז, הייתי משקיע יותר בשירים הפעם. הייתי מגיע היום, אתה יודע, היום כשאנחנו כבר חכמים, ואנחנו מכירים את שם טוב heavy, ומכירים קצת דברים ואיך הם הצליחו, אז כן הייתי שם פה דגש על להביא חבר'ה שיודעים לנגן ולשיר כמו שצריך. מה שכן, הם לא... הייתי אוסף 3 חבר'ה שהם מצחיקים ומוזיקאים, ועושה איתם סדרת מוזיקה, הומור משובחת, וכן, מוציא אותם, עושה, אתה יודע, הרעיון הזה של אני תמיד אוהב גם לראות את אחורי הקלעים של העשייה. זאת אומרת, כן היה מאוד מעניין אותי לראות אם הם עכשיו מחליטים לצאת ולעשות את הדברים שהם מנסים ונכשלים. את ההפקת לקחים שלהם מדברים אחרים. למשל, שם טוב heavy יכול להיות שזה יהיה אחד הדברים שהם יעריצו וירצו לעשות כמוהו, מה יצא להם כשהם יעשו את זה. קיצור, כן, זה לקחת דברים מהעולם שנמצא עכשיו. העולם של הפיג'מות הוא עולם אחר, לחלוטין. זה תקופה אחרת. כן. יש עכשיו דיבור אחר, אתה יודע. זהות מינית, מגדרים, דברים שאז לא דיברו עליהם. וואו, וזה שעודד התחפש לאישה? אתה זוכר? היה פרק אני לא כזה? זוכר את זה. שגרי חיפש מלצרית, ועודד אמר לו, אני יכול להיות מלצרית, ואז גרי אומר לו, זאת אומרת, אתה יכול להיות מלצרית, אתה לא אישה. ואז סצנה בה הוא בא, כאילו, בפול און דרג, וכאילו, וגרי לא רוצה להכניס אותו, אבל מה הבעיה? זה שבאים עכשיו מלא לקוחות, גברים, ובאים לעודד ואומרים כמה יפה את. אז כן, אז אתה יודע, זה שלב כבר, זה כבר אחרי שעשינו את הסדרה שחר, שהייתה כולה מבוססת על הרעיון המאוד מאוד טיפשי, שמישהו יהיה מוכן להתחפש לאישה כדי לעבוד בתור מורה. נכון. איתי שגב שלא קיבלו אותו בתור מורה, הוא בא לעבוד בתור מורה, ועשינו על זה עונה אחת של 30 פרקים, וזה בערך בשלב ההוא כתבתי סדרה שלא הצליחה, כאילו לא יצאה לפועל, כמו עוד הרבה סדרות אגב, יש לי לא מעט סדרות שלא קרו, עליהם פחות מדברים, אבל באחת הסדרות זה היה על, שאם זה היה תלוי בי, זה היה העונה השנייה של שחר, זה עבריין שמתחפש לאישה כדי לברוח ממתנגשים שרוצים לרצוח אותו. מעניין. כן, והוא נקלע לבמה של סטנדאפ. שלא ברצונו, הוא בורח לתוך מקלט שבו יש ערב במה פתוחה, והוא פשוט עכשיו נאלץ לשחק אישה, ולהצחיק עם זה, וקהל נקרא ממנו. ובלי שהוא ירצה, הוא פתח בקריירה חדשה. עכשיו, הוא מחויב לדמות. מטורף. כן, עכשיו פה יש סכנה שברגע שהם יגלו מי אתה יהרגו אותך, אתה מחויב עכשיו לזה שכאילו, קיצור, היה מאוד מאוד, הרבה יותר מעניין, אם אתה רוצה עכשיו להיות סטנדאפיסט, ואתה מגלה שאתה נורא מצחיק בתור סטנדאפיסטית, זה זה סיפור. מאוד מצחיק, כן. זה סיפור מורכב. זה כבר, זה הסדרה שנמצאת עמוק במחוזות הדרג. אז אני אומר, הרעיונות האלה כבר היו אז. אבל כן, יש פה מיליון דברים לדבר עליהם. מה נהיה מתל אביב? אתה יודע, רק על ההריסות תל אביב, שאתה, לא יודע אם יצא לך להסתובב שם, אין שם רחובות, זה הכל בורות. נכון. זה שווה סדרה. לדעתי פרק שלם רק על הגילוי של הרכבת הקלה יכול להיות. נכון, אני גר ליד בור ענקי, אני מכיר את זה היטב. אז כן, שווה לחשוף אותם, אתה יודע, באמת דיברנו על נוער הגבעות קצת. נכון. עולם, זה עולם שאפשר לחקור. כן, כן. אולי הפיג'מות, אולי אחד מהם יחזור בתשובה ויהיה נער גבעות. הוא לא יהיה נער גבעות, אבל הבן שלו יכול להיות. הבן יכול להיות נער גבעות. חד משמעית. היה לי תלמיד שיש לו בן שהוא נער גבעות, שהוא בעצמו דתי, אבל הבן שלו כבר
לקח את זה לכיווני ברסלב. אני מכיר טוב את נוער הגבעות באופן יחסית, ילדים יפים ואנשים טובים וערכיים שקצת לפעמים חלקם סוטים מהדרך. ולהסתובבתי עם בן גביר ועם החבר'ה מנוער הגבעות. וואו, כבר עברו אלו 17 שנה אני חושב, אבל כן. הסתכלתי עליהם ואמרתי, בוא'נה, זה נוער העתיד. יש חבר'ה מלאים בערכים ובאש בעיניים. משהו שפה קצת, אתה יודע, אם הם היו לוקחים את כל זה ומביאים את זה עכשיו לתרבות, הייתה פה תרבות שכל העולם היה עולה לרגל להסתכל מה אנחנו עושים פה. מגניב. כן. טוב, אריק זילברמן, תודה רבה. באהבה גדולה. וזהו, תודה רבה שצפית. בכבוד.